החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים למשדר החגיגי והמיוחד של ערוץ 20 לרגל היום ההיסטורי, שאני מקווה ינון שכולם מבינים שהוא יום היסטורי, כי אני שומע קצת קולות אפס חמוצים, להתחיל במתוקים ובחמוצים. מה אתה אומר? בוא נתחיל במתוקים, עזוב, נדבר על החמוצים, יש לנו פה אורחים, נדבר, ניכנס בהם, אל תדאג. בסוף אנחנו מדברים על אירוע היסטורי, יש פה חזון שמתגשם. אנחנו הרבה שנים חלמנו על כך שנתקבל באזור, לא מתוך חילוצים ולא מתוך קווצ'ים ולא מתוך זה אנשים. ולא מתוך נסיגות ולא אוטובוסים מתפוצצים, שלום תמורת שלום כמו שראש הממשלה אמר. כן, אנשים שרוצים לעשות איתנו שלום. תקשיב, זה מרגש שאני רואה ערבים שמעלים ברשתות החברתיות סרטים שהם רוצים לבקר בירושלים ורוצים לבקר בתל אביב. הם מברכים אותנו לשבת, מברכים אותנו לשבת, שבת שלום, כן, ושנה טובה. ומתחילים להסביר איך ארץ ישראל שייכת ליהודים ו איך ירושלים שייכת לעם ישראל. תשמע, אני אומר, מה, חזון מתגשם פה, באמת. חזון הנביא מתגשם ללא ספק, ועדיין יש אנשים, תסלח לי שאני מתעכב עליהם, אותם אנשים, מחנה השלום. בלעדם, מה נעשה בלעדם? לא, תשמע, כי אני אגיד לך, אתה יודע שאני משדר ליד הבימה, ואני רואה אותם מתארגנים שם, אתמול, נדמה לי, אתמול, כן, שהם מתארגנים, לחסום את ראש הממשלה בטיסה, לטקס היסטורי, הסכם שלום שלישי, שהם מתארגנים לחסום אותו, לקראת הסכם שלום, תשמע, אינון, זה כבר אפילו לא פרודיה, אני לא יודע מה זה. תשמע, אתה מדבר על אירוע שהוא באמת מופלא בעיניי, הוא מופלא, לא פחות ממו, הוא מדהים, אירוע מדהים, שאתה רואה איך מה שהם קראו לעצמם מחנה השלום, זה בכלל לא מרגש אותו השלום הזה, להפך, זה מבאס אותו זה השלום הזה. זה מכניס אותם. שמעתי היום את זהב הגלון, אתה יודע, לא האמנתי למשמע אוזניי, כן, אבל קודם כל זה לא שלום, זה נורמליזציה, ב' F-35, ג' אין את הפלסטילים, ד' אנחנו... תגידו, אתם נורמליים? אתם מטורפים? מה עובר עליכם? בוא נראה דוגמה קטנה, תכף נראה דוגמה קטנה של טופז לוק שצילם ליד הבלראוס. הבלראוס הוא ממש סמוך לבית הלבן. אני רוצה שתדע, האנשים האלה רדפו, אתה אומר לי מה אני מתעכב על זה, האנשים האלה רדפו אחרי ראש הממשלה עד הבית הלבן. עד שמה הם מתעצבנים וכועסים על חתימת הסכם שלום, גם עם איחוד האמירויות, גם עם בחריין, עוד מדינות ערביות אבל בדרך. אבל תשמע, כל עוד יש את המטורללים האלה, ואתה יודע, זה באמת מטורללים, ונחשפה ערוותם בקטע הזה, שאתה רואה שכל מה שהם רצו, זה בסוף רק לגרש את המתנחלים. לא עניין אותם השלום, זה הכל היה פסד, הכל למחנה השלום. אנחנו מחנה השלום, הם לא מחנה השלום. הם מחנה גירוש המתנחלים, וקעקוע הקשר של עם ישראל לארץ ישראל. זה מה שהפריע להם. התנופה, אתה אומר פה דברים חמורים מאוד באמת. אני אומר לך את דעתי. התנופה של גוש אמונים, תחילת שנות ה-80, היא זאת שהובילה כמה שנים אחר כך להקמת שלום עכשיו, ואתה רואה, תיכנס לוויקיפדיה ותקרא מה כתוב בוויקיפדיה על שלום עכשיו, לבטל את ההתנחלויות, לגרש את ההתנחלויות, זה הדבר הראשון שהם אומרים בהקמת שלום עכשיו. בוא נעבור שנייה לליטל שמש ובועז גולן שנמצאים בוושינגטון, שליחי ערוץ 20, ערב טוב לכם, מה קורה שם חברים? כן, שלום לך, שימון, אני כאן בבית וינון. הלבן, כאמור, בועז נמצא כאן ממש לידי, אנחנו אחרי, שלום, שימון וינון, אנחנו כאמור כאן אחרי סדרה שלמה של בדיקות, התחלנו את הבוקר בבדיקת קורונה נוספת, כדי שיאפשרו לנו להיכנס כאן לחדר הסגלגל, אתם יכולים לראות כאן ממש מאחוריי צוותים רבים של גופי תקשורת מכל העולם, הצוות שנמצא כאן ממש מאחוריי, צוותי תקשורת מבחריין, שמחכים לקבל כמה מילים גם מהפמליה הבחריינית, בשעה הזו יושבים, נועדים, ראש הממשלה נתניהו עם שרי החוץ של בחריין, של איחוד האמירויות ועם הנשיא דונלד טראמפ לסגור עוד עניינים אחרונים באשר להסכם הזה. אנחנו ככל הנראה נקבל גם להיכנס לחדר הסגלגל, לצלם שם את אותה תמונה מסורתית לפני החתימה על ההסכם, בעוד קצת יותר משעה, באזור השעה 7:20 אצלכם, אמור להתחיל טקס החתימה המרגש הזה. עוד לא דנו, יש לומר, בכל הסעיפים באשר לסכסוך הישראלי-פלסטיני, באשר לעניינים מדיניים והשלכות מדיניות אזוריות על ישראל, וגם לא בטוח שכל הסעיפים יחתמו היום. אמרו לנו שכבר בעניין איחוד האמירויות יש נספחים לחוזה שיחתמו רק בהמשך, אבל בכל מקרה יום מרגש, אנחנו כאן בית הלבן, מחכים כבר להגיע למדשאה ולדווח לכם משם. יש שם עיתונאים מהאמירויות, מהמפרץ, אתם רואים איזושהי תכונה, אנשים עם גלביות, ערבים, יש משהו שאתם מרגישים, יש איזו אווירת שלום?
כן, עוד לא ראינו, אנחנו חייבים לומר, שומרים כאן על קפסולות וריחוק, כדי שהמשלחת הישראלית לא תתערבב עם משלחות אחרות, כדי שכשנחזור לארץ לא נצטרך להיכנס לבידוד. גם כל הזמן מדברים על מה הולך להיות בתוך הבית הלבן עצמו, מה הולך להיות במדשאה, כי כאמור דונלד טראמפ לא הורה על חבישת מסכות. הם המליצו על חבישת מסכות, אבל הם לא מכריחים אנשים לחבוש מסכות, ולכן צריכה להישאל השאלה גם איך ייראו הצילומים המפורסמים של החתימה, אם יחבשו מסכות או לא יחבשו מסכות. טראמפ לא מעניין אותו כלום, לא רוצה מסכות, לחיצות יד. ניתן, את שומעת אותנו? דונלד טראמפ אז הוא מדבר על כך שלברק אובמה, שלא הביא אפילו הסכם שלום אחד, הוא קיבל את פרס נובל לשלום. הוא שמביא שני הסכמים, הוא אומר, התקשורת האמריקאית אפילו לא מדברת על כך, שהציעו אותו לקבל את הפרס. האם התקשורת האמריקאית, האם סביבכם מדברים על זה? האם בבית הלבן מתרגשים מהסיפור, או שזה עוד הסכם? כן, אני לא לגמרי יודעת איך התקשורת האמריקאית כאן כרגע מקבלת את הדבר הזה. אני כן יכולה להגיד לך שכן חשוב לשים לב על התזמון. אנחנו ממש קצת לפני הבחירות בארצות הברית, המדינות הערביות, גם בחריין וגם איחוד האמירויות, מבינות את גודל השעה, מבינות שיכול להיות שיתחלף כאן משטר, ממשל. הן זוכרות מה היה כאן בתקופת אובמה, הן זוכרות את החיבוק שאיראן קיבלה מאובמה ואת התמורות שהוא הציע להם, ולכן גם להם חשוב לחתום על ההסכם הזה בשעה הזו, לפני שאולי עולה כאן נשיא אחר, נשיא אוהד יותר כלפי איראן. ליטל שמש, אנחנו נמשיך לקבל ממך ומבועז גולן המצוינים דיווחים בהמשך. תודה רבה לכם. תודה. אנחנו נראה, אינו, לפני שנעבור פה לארי שביט ולאמנון לורד, סרטון שטופז לוק צילם לא מזמן. לוק או לוק? לוק. לוק. אמרתי לוק? כן. לוק. מאוד חשוב, תודה, אינו. חשוב לי מאוד להקפיד בנקודות האלה. אולי נשלח אותך למשלחת, כי הם בדיוק עכשיו עוברים על הסעיפים, כי בלעדיך מה הם יעשו? קורונה. קורונה. אוקיי, חברים, הסרטון של טופז. תראו את הסרט. לוק, תראו את הסרט. יום היסטורי, דגל ישראל, על הבלראוס, לקראת הסכמי השלום, ואנחנו רואים חבורה של אולי 4-5 מפגינים משועממים, שמצאים פה בגולה. ולעומת זאת, דגל ישראל מתנוסס בגאון על הבלר האוס. כאן יש לנו את הבית הלבן, מתכוננים בהתרגשות לטקס שמראים את גודלה של מדינת ישראל בבמת העולם, וממול יש לנו חבורה של 4-5 גג של מפגינים משועממים שאין להם מה לעשות בחיים. עד כאן מוושינגטון. טוב, לפני שנציג את האורחים שלנו, אינון, אתה רוצה להגיד משהו על הדבר הזה? שמעתי שעורך דין גונן בן יצחק נסע לשם, כי לא יודע איך הסתדרו פה בבלפור בלעדיו. אתה יודע מה, אנחנו נותנים לחמוצים האלה יותר מדי פוקוס. כן, בדיוק, מה, הגיעו ארבעה מטורללים. ערב טוב לארי שביט, ערב טוב לאמנון לורד. לפני שנתחיל דיון, כמה מילים שלכם, איך אתם מרגישים ביום הזה? ארי, בבקשה. תראה, אני אגיד לכם כמה דברים על המונולוגים שלכם פה. כן. אני מבין שחמוצים יש לא רק בשמאל. יש גם חמוצים עליי, יש חמוצים עליי. תשמעו, בוא, נחזור אחר כך לעניינים האלו. תשמעו, זה יום אדיר. זה באמת, באמת, בוא רגע אחד נשים ימין שמאל בצד, נשים ביבי בצד, נשים כל זה בצד. זה יום, מה זה קודם כל? קודם כל, זה הכרה של העולם הערבי בעוצמה המדהימה של ישראל. שאותה כולנו ימין ושמאל וקיבוצניקים ועיירות פיתוח ודתיים וחילונים בנינו 100 שנה. אנחנו חיכינו 100 שנה לרגע שהערבים יכירו בחומת הברזל שלנו, בעובדה שאי אפשר להזיז אותנו, בלי זה שום דבר לא היה קורה. אני מאוד אוהב את האמירתים, אם לא היינו נורא חזקים, והיינו המון מה להציע, זה לא היה קרה. אז קודם כל זה הכרה בעוצמה המדהימה, זה אחד. שתיים, יש פה קונספט נורא מעניין, ואני חושב שאנשים לא די מבינים אותו. של שלום חדש. מה קרה? השלום הוא כן חיוני לישראל, לא רק כמשלת לב וכציווי מוסרי. כי זה מזרח תיכון, אנחנו צריכים לחיות איתו. וז'בוטינסקי רצה את זה, וכולנו רצינו את זה. והשלום הישן היה שגוי. 30 שנה ניסו לעשות פה שלום על סמך שתי הנחות. אחד, שטחים תמורת שלום, ושתיים, המרכזיות של הבעיה הפלסטינית. מה קרה, כמו שאתם יודעים מצוין, כל פעם שנתנו לפלסטינים שטח או הציעו להם, קיבלנו או סירוב, או טרור, או סירוב וטרור. פה יש, מאחורי הערב החגיגי הזה, יש מחשבה אחרת לגמרי שאומרת, מה נעשה? ניצור מעגל של שלום ישראלי-ערבי,
שמתוכו אחר כך נתמודד עם הבעיה של, של השכנים הקרובים שלנו. ולכן זה רגע גדול, זה הסכם השלום השני בחשיבותי בעיניי, אחרי הסכם השלום של מצרים, ומתחיל פה פעדיך, תהליך אדיר, שמשפט אחרון, גם יש בו פוטנציאל לאחד אותנו קצת, לצאת מהטרלול המקומי שלו. אתה אופטימי, אבל אני מזה. מאוד אופטימי. בוא, שלום עם הערבים אני יכול להבין, אבל שלום בתוכנו. בוא, יהודים, אתה יודע. אמנו לא, בבקשה. קודם כל אני מזדהה לחלוטין עם תחושת ההיסטוריה של ארי שביט. אני רוצה גם להגיד שנתניהו דיבר משך שנים, מי שיצא לו לשמוע, וגם נתניהו אמר את זה לעיתונאים הרבה פעמים, הוא דיבר על שלום מבחוץ פנימה. כי כל הזמן, משך שנים, ארי דיבר על זה, הפלסטינים יחשבו למפתח לעולם הערבי. פה הייתה גישה הפוכה מהעולם הערבי מבחוץ כלפי פנים, כאשר היעד הוא בכל זאת בסוף להגיע כן לשלום עם הפלסטינים, ותרשו לי בכל זאת להזכיר אותם פה, כי אני חושב שהשלום הזה וכל היחסים שלנו עם, עם המעגל הערבי הקרוב, ככל שהם יהיו הדוקים יותר, הם ישכנעו את הפלסטינים שאין תוחלת למאבק שלהם של תורת השלבים וכל הסיפור הזה, ואז אנחנו נגיע יום אחד גם לשלום. שם אחד לא הזכרנו עדיין, חברים. מי? בנימין נתניהו. הוא הזכר. כן, אבל במהלך שהוא הוביל, בתזה נגד כל התזה הישראלית הממוסדת, אמנון, הוא פה מנצח, הוא המנצח הגדול היום. הוא מנצח גדול ו... הפרש הבודד, כי כל המערכת הייתה נגדו וחשבה שהגישה שלו היא סותרת את התפיסה הכוללת ש... שהוא מסכן את מדינת ישראל. שמע, אתה תשאל את אשכנזי, תשאל את זאב רז, את כל המפגינים האלה, הם יגידו לך, ביבי נתניהו הוא האויב מספר אחת של ישראל יותר מן השרה לה. הם עד כדי כך חצופים. האיש הזה שמביא היום שני הסכמי שלום, וכמובן... עם רוח גבית חזקה של ערב הסעודית, ולכן זה מכה אדירה לכל מסע הדלגיטימציה, ומה שאתה אמרת, מחנה השלום, ארי ואני, השרידים האחרונים אולי של מחנה השלום הזה. מה שאתה מדבר על מחנה השלום, זה מחנה הדלגיטימציה לישראל, ולכן ראית גם את ה... את חבורת, את הארבעה הזאת. אפשר דקה. תראה, קודם כל לנתניהו מגיע קרדיט גדול, אני אספר לכם סיפור, תנו לי דקה, אני זוכר את עצמי ב... תקופה שהוא דייה מדבר איתי, שבזמן שנלחמו באיראן, והיה אובמה, והוא היה מאוד קודר, אני יושב במשרד שלו, והכל קודר וזה, ואני שואל אותו, מה התקווה? הוא מצביע על המפה שמאחוריו של כל העולם הערבי, אומר, הערבים הם התקווה. אני מדבר אתכם לפני 10 שנים. וואלה. זאת אומרת, לנתניהו בהחלט מגיע קרדיט שנתת לו על ההדרכות שאפשר, וששלום עם הערבים קודם יביא אותנו לשם. יחד עם זו, שני דברים האלה. מגיע קרדיט להרבה אנשים אחרים. זה לא נכון שכל הממסל לביטחון. מאיר דגן עליו השלום, מאוד האמין במהלך הזה. יורשיו, תמיר פרדו, יוסי כהן עשה עבודה מדהימה פה. אני רוצה להזכיר במיוחד אדם שלא נותנים לו קרדיט. רון דרמר, שגרירנו בוושינגטון, הוא בעצם נכון. שיצר את זה, עבד את זה, הוא הפך לאיפאק של הערבים בוושינגטון. הוא בשלוש שנים האחרונות עובד כל הזמן על העניין הזה. זאת אומרת, זה לא נתניהו לבדו, ועוד משפט אחד חשוב. בסוף בסוף, השלום הזה מצד אחד היה צפוי, מזכירת האדריכלות של נתניהו, מצד שני היה בו משהו מאוד מפתיע. כי חברים, בואו נזכיר לכם, אתם כולכם הייתם לפני 4 חודשים בקטע אחר לגמרי. הייתם על סוס אחר שרדף... אנחנו שם. בסדר. אנחנו שם, הוא אומר לנו שזה נתניהו ראה, נתניהו ראה של... אתה מדבר על הריבונות. נתניהו ראה של הסוס של הריבונות לא מוביל אותו לשום מקום, והוא קפץ לסוס האחר, וזה סוג אחר של, של מדינות. ולכן כדאי לזכור, קודם כל, לאמירטים יש תפקיד מרכזי בהובלה של זה, לג'רד קושנר, ובוא נאמר ככה, אני חושב שיש פה מספיק קרדיט לתת להרבה מאוד אנשים. אני רוצה להזכיר מישהו. אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות, אנחנו נדבר איתכם, יש לנו עוד הרבה אורחים הערב שיהיו כאן במשדר המיוחד של ערוץ 20, לרגל היום ההיסטורי והמיוחד, שאנחנו חוגגים אותו, משתדלים לא להיות חמוצים. לא הבאת יין, מפרגנים, לא הבאת יין, בפטריוטים יהיה יין. לא יודע מה פה, דבר עם העורך שלנו חגי, לא הביא יין, זה חמור מאוד. חגי, קונטרול, להביא יין, בבקשה. מה אתה אומר? אתה מתרגש? האמת שכן. כן, נכון? בהתחלה לא, אבל שהסבירו לי מה המשמעות, וואלה, כן. כן, כן, צריך להגיד זה, אולי צריך להגיד שהחיינו באיזושהי הזדמנות. אמרתי להביא יין, אבל חבל, שטויות, לא מקשיבים פה ל... טוב, חבר'ה, פרסומות, נחזור אחרי זה, ביי. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.
טוב, אהלן, תודה שחזרתם אלינו, משדר מיוחד, ערוץ 20, הסכם שלום, אמירתים, בחריין. פשוט אילון אומר לי, תפתח, ואז פתאום הוא פותח, לא הבנתי מה קורה פה. אתה מספר מה קורה בינינו בפרסומות? לא, יש דברים ש... Not in front of the children. אוקיי. בבקשה. כותרת, גנץ, מאוד מעניינת, על ה-F-35, בבקשה. אבל אתה נותן לה, כן. ערב טוב לפרשן הביטחוני שלו, קובי פינקלר. שלום, ערב טוב. בני גנץ, ראש הממשלה החליפי, בשעה שהטקס מתרקם לו בוושינגטון, עושה תדרוך עיתונאים, ואומר לכם מה? מדבר איתנו הכתבים הצבאיים, הרמת כוסית, מקובלת לקראת סוף השנה, ומדבר על כמה וכמה דברים, בראש ובראשונה על ה-F-35. הוא אומר שזכותם של אמריקאים למכור F-35 למי שהם רוצים, לאלו מדינות שהם רוצים, למרות שהוא מאמין לראש הממשלה שאכן מדינת ישראל לא סירבה לעסקה הזאת, או סירבה ולא... לא התחייבה שאלוהים אחר, כי האמריקאים זכותם לעשות דברים נוספים, אבל באותה נשימה הוא אומר, אנחנו רוקמים עם האמריקאים, עסקות נשק נוספות. איפה הוא היה כל הזמן הזה? תשמע, פה צלבו את ראש הממשלה במשך כמה שבועות. הוא חושב את הדבר הזה, ורק לפני ראש השנה, בטקס הרמת כוסית עם הקטע הכתבים, הוא נזכר להגיד את זה? הוא נזכר להגיד את זה בגלל שעכשיו הוא רואה את כל התמונה כולה. ברגע שהוא רואה שפני הדברים הם אחרת, וברגע שהוא שומע את ה-24 שעות האחרונות בוושינגטון, ומה שמתחולל שם מאחורי הקלעים, ובייחוד את עסקות הנשק החשובות עם מדינת ישראל, אנחנו מדברים על העסקה הנוספת עם ה-F-35 לישראל, עם השדרוגים שלה, אנחנו מדברים על עסקת מסוקים שהרבה זמן נתקעה. מה זה אומר? שהיתרון הטכנולוגי של ישראל יישמר גם אם ימכרו F-35 לאמירויות? קודם כל המילה גם אם... תוריד אותם מלקסיקון, כי הם מכרו F-35 לאמירויות. כמו שהם מכרו למדינות אחרות באזור. אגב, אפשר להגיד את זה? אפשר להגיד את זה. הרי, תשמע, זה הרי ליצנות. לערב הסעודית, אמרת לנו פה לפני נכון. השידור, לערב הסעודית שהיא קרובה, היא כמעט בגבול עם ישראל, יש F-35. מה מאומה לאמירויות שרחוקה עוד 1,000 ומשהו קילומטר? בערב הסעודית יש F-35? לא. בערב הסעודית הובטח F-35, סוכם על כך שיהיה F-35, וישראל ערערה על כך, אלא ההבדל הגדול, בהמשך לשאלותיכם, הוא של איחוד האמירויות, יש כרגע הסכם שלום עם ישראל, וארצות הברית התחייבה להם למכור להם את הנשק הזה. לערב הסעודית, חלק מהעסקה שהייתה בינם לבין קושניר. עוד כותרות הוא מביא? כן, בחמלית כמה דברים. בהחלט לגבי יהודה ושומרון, הוא נמצא איתנו בפיקוד מרכז, יום שלם שהוא נמצא שם עם האלוף תמיר ידאי, הוא מדבר על כך שצריך לחדש ומיד את התאום הביטחוני, ולחדש את השיחות עם הפלסטינאים. לא יעזור, ואני שואל אותו אישית, זה בניגוד לדעת ראש הממשלה? אז הוא אומר, נכון, ראש הממשלה חושב כך. ראש הממשלה החליפי חושב אחרת. נכון שאני אקבל את עמדת ראש הממשלה, אבל אני כשר ביטחון חושב שעכשיו, כאן ועכשיו, הוא מדבר על כך שהוא לא צופה התפרצות אלימה ביהודה ושומרון בתקופה הקרובה, אבל לחדש את השיחות כן וכן, כולל התיאום הביטחוני, מאוד מזיק לישראל. באשר לעזה, הוא מדבר על כך שצריך להמשיך את כל התוכניות לייצור גז, להבאת חשמל, להספקת מים, לכל הדברים הנוספים, עד אשר זה יקרה, קודם כל נסיים את סוגיית השון, השבועים והנדרים, אשר ללבנון, אנחנו נגיב בכל מקרה, החיזבאללה, כמי שאמרתי לשימון, כמה וכמה פעמים מעל שמי הבימה, החיזבאללה מתכוון לפגוע בחיילי ואזרחי מדינת ישראל, חיילי צהל כבר דרוכים שם 50 ימים, קובי פינקלר, שיהיה לך שנה טובה, פשוט שמעון שבס מחכה לנו על הקו, תודה רבה. שמעון שבס, לשעבר מנכ"ל משרד ראש הממשלה של יצחק רבין, זכרו לברכה. ערב טוב. מה נשמע, מה שלומך, שמעון? הכל בסדר, מה איתכם? ברוך השם. לא, דווקא, אתה לא מגיב כל כך לינון, הוא שואל אותך דווקא אתה, כמנכ"ל של ראש ממשלה, שניסה לקדם שלום בדרכו, איך אתה מרגיש היום הזה עם השלום, עם האמירויות, ובכלל במפרץ הפרסי? קודם כל זה לא הסכם שלום, אבל זה הסכם של הסכם חשוב מאוד. אני מאוד מבסוט מזה, אני מאוד מתרגש מזה. זה חשוב לי אישית מאוד, וחשוב לעם ישראל שיש הסכם כזה בינינו לבין האמירויות ועם בחרן. זה שיא של מאמץ גדול מאוד שנמשך כבר 26 שנה. הפרקטיקה של היחסים הנורמליים בינינו לבין האמירויות וארצות המפרץ האחרות קיימת כבר 25-6 שנה, ועכשיו זה שיא שזה כולם יצאו מהארון. אתה כמדומני היית הראשון שהגיע לשם איתה מדינת ישראל, או שאני מתבלבל? אני הראשון שנפגש עם אנשי האמירויות בסתיו 1994.
פנו אליי אנשים שקשורים לבית המלוכה שם, ואני נפגשתי איתם כמה פגישות, לאחר מכן נפגשתי את ראש המוסד עם ראש המודיעין של האמירויות, והכל גם אז, דרך אגב, גם אז היה לא F-35, אבל הייתה בקשה שלהם תוך כדי הדיבור והשיחות איתי שרבין לא התנגד למחירת F-15 או F-16, סליחה, לאמירויות. כשקלינטון נפנה אליו הוא לא התנגד, היה דיון על זה אצל ראש הממשלה תוך כדי השיחות הראשונות, ובאמת קלינטון שאל את רבין אם יש לו התנגדות למחירת F-16 לאמירויות. לכן זה לא מפתיע אותי שהם... ומה רבין ענה? רבין אישר לקלינטון שאפשר למכור, זה היה רמה אחת או שתי רמות מתחת ל-F-16 שלנו. היתרון האיכותי בינינו, בין חיל האוויר שלנו לבין חיל האוויר שלהם נשמר, אבל היו גם התנגדויות. היה רצון של האמריקאים למכור לסעודיה, אנחנו התנגדו ולא נמכרו כלי נשק, או אני לא יודע אם מותר לי, לסעודיה. וככה זה מתנהל במרחב שלנו. שימון, יש כל הזמן רצון... שימון, הזכרת את ראש הממשלה רבין, זיכרונו לברכה. אתה שומע אותנו? כן, בטח. שומע טוב, כן. יופי, אתה הוצאת לאחרונה ספר, אני קראתי את הספר שלך, הוא ספר מרתק. אני חושב שכל ישראלי צריך לקרוא אותו. אתה אומר שם הרבה דברים מעניינים וחשובים. גם אתה מפנה את האצבע שלך לכל מיני גופים ואנשים. אתה אומר דבר מדהים על בגץ. אתה אומר שבגץ, אתה מאשים את בגץ, שיש לו חלק ברצח רבין. ככה אתה כותב בפירוש. אני כותב את זה בצורה שונה קצת, אתה מנסח את זה בצורה בוטה מדי, אבל בהחלט, הלכת דרי שהוציאה את אריה דרי ואת פנחסי מהממשלה, חיסלה את ממשלת רבין. כי רבין בנה את הממשלה, פוליטית, בנה את הממשלה שמצד אחד מרץ, מצד השמאלי, מפלגת העבודה הזו הייתה 44 מנדטים, זה קשה לאנשים לשמוע, אבל הם היו 44 מנדטים, היינו אנחנו. ומצד ימין, שכיסה גם את החרדים וגם אנשי ימין וגם מזרחיים, הייתה ש"ס, והם היו בברית מאוד חשובה איתנו. רבין היה מדבר באופן קבוע עם הרבנים ומועצת החכמים, בעיקר עם הרב עובדיה יוסף. אריה דרעי היה שותף מאוד מאוד פעיל במהלכי השלום, בתהליך השלום, בכל מה שהתנהל בתקופה הזאת, ולכן היציאה של ש"ס ואריה דרעי מהממשלה חיסלה את ממשלת רבין. ולמעשה ההלכה הזאת התלבשה על איזשהו סעיף בחוק יסוד הממשלה, שהיה כתוב, או שכתוב, רשאי ראש הממשלה לפטר שר, זה בחוק. זה היה מדובר בממשלת בגין בסיטואציות שונות לחלוטין. אוקיי. הבגץ קבע הלכה, וההלכה אמרה שראש הממשלה חייב לפטר שר שמוגש נגדו כתב אישום, ולכן הממשלה אז נכנסה למצוקה גדולה מאוד. רבין נאלץ לגייס את גונן סגב ואת גולדפרב כדי שיתמכו, כדי שיהיה רוב יהודי, כן, להסכם אוסלו ב', ולכן הבגץ היה מאוד מאוד דומיננטי בהרס הממשלה. אוקיי. הממשלה נהרסה. שימון, לא רק בהרס הממשלה, אתה כותב שם, גם אם אני לא אומר את זה במילים האלה, אתה אומר שלבגץ יש סוג של אחריות. אמרת שם, אני כותב דברים חמורים. אתה כותב אני, את זה. אני לא רוצה לספר את כל הספר, אני רוצה שיקראו אותו. טוב. אבל זה שאריה דרי ושס והרב עובדיה יוסף נפרדו מרבין, זה נתן לגיטימציה ברחוב לאלימות קשה מאוד, שאתם בטח זוכרים אותה, נגד ממשלת רבין. Okay. וככה התחילה האלימות וההסתה, ויש הרבה, okay, מאוד שותפים להסתה. שימון, בוא, וזה אנחנו... היה על רקע של יציאת ש"ס בממשלה. אוקיי. בוא נחזור רגע לאירוע ההיסטורי שאנחנו מדברים עליו היום. מה אתה חושב רבין, זכרו לברכה, היה חושב על האירוע הזה? הוא היה מאוד מברך על האירוע הזה. זה שיא של 26 שנה של יחסים כלכליים, מסחריים, במיליארדי דולרים עם ארצות המפרץ. יש לנו חברים טובים שמה. היום בבית הלבן, אחד מהקולגות שלי לשיחות הראשונות עם האמירויות נמצא היום בבית הלבן,
המשלחת של האמירויות הזמינה אותו להשתתף באירוע, כי הוא היה אחד מהראשונים. הוא היה הקולגה שלי בשיחות, נפגש גם עם ראש המוסד שלנו דאז שבתאי שביט, ויש עוד הרבה מאוד אנשים שבמשך השנים עסקו בנושא הזה של מדינות המפרץ, מכל המפלגות, מכל הזרמים, מכל הממשלות. אבל יש לך מיצות בשמאל. ולכן זו עבודה של הרבה מאוד אנשים, כפי שראש המוסד אמר אתמול בטלוויזיה, זה שיא של עבודה של הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד שנים. שימון, אינון שואל אותך. ואני מברך את המהלך הזה, אני מאוד מברך את המהלך הזה. לא, לא, בכל אופן עוד שאלה. אינון שואל אותך למה יש לך מיצות בשמאל. כבוד שאתה מברך. למה חמוצים? תשאל אותי עוד פעם, אני לא שמעתי אותך. למה חמוצים? למה בשמאל חמוצים? אני לא חושב שחמוצים, אני חושב שמי שמבין טוב את המשמעות של הסכם אסטרטגי, כלכלי, ביטחוני עם מדינות המפרץ, רק מברך על זה. זה נכון שמי שעשה את זה עכשיו היה צריך באמת להוכיר את אותם אנשים ב-25-6 שנים האחרונות, כולל הוא עצמו דרך אגב בשנת 1996-7, שהוא היה שותף בזה, גם אז שהוא היה ראש ממשלה. כן. אבל זה התחיל ב-1994, גם באמירויות, גם בבחרן, גם בקטר, אוקיי. גם באומן. אני הייתי בעצמי במפרץ מספר פעמים, ואני חושב שיש לזה משקל גדול מאוד, והשיא הזה שזה יוצא מן הארון, וכולם רואים את זה היום בבית הלבן, זה מאוד חשוב בעיניי. שמעון שבס, תודה רבה לך. תודה, ותודה גם על המאמץ שאתה השקעת בשלום הזה. נכון, ואני ממליץ גם לקרוא את הספר שלך, וגם נגיד, 27 שנים בדיוק. תודה רבה, אני קראתי את ההמלצה שלך, ואני מודה לך מאוד על ההמלצה, וגם לינון מגל, שגם הוא המליץ על זה ברדיו ב-103. אתה עוקב. תודה רבה לך, שמעון. תודה. לקרוא. ערב טוב לגדעון ישראל, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. ערב טוב. הסיפור הזה של שלום בין ישראל לאמירויות בתיווכו של הנשיא טראמפ, מעניין את האמריקאים? זה אישיו? אז לפני כמה חודשים, או בעצם לפני הקורונה, הייתי אומר שזה ממש לא מעניין אותם, אבל אני חושב שהתדמית של טראמפ נפגעה בקרב הקהל של ארצות הברית, וכשאני אומר נפגעה, גם אם זה כמה אחוז, 2-3%, זה מספיק להכריע מערכת בחירות. ובין אם הוא ניהל את המשבר נכון או לא, זה ללא קשר. ועכשיו ההסכם שלום הזה, זה מעין הישג, וזה פונה לבוחר המתנדנד, האם באמת טראמפ ראוי להיות הנשיא, האם הוא קשיר להיות הנשיא, ואני חושב כשהם רואים את ההישג הזה, מצטרף לדבר עם אחרים, זה יכול להכריע את הקף. אל תשכח שאנחנו לא מדברים על מיליוני מצביעים, אנחנו מדברים על עשרות אלפים בכמה מדינות. זה משחק של אגורות. קראתי את איתן זליגר, נדמה לי, שכותב שהנשיא טראמפ מבקש הכרה מהאמריקאים לכך שהוא הולך לעשות שני הסכמי שלום, והוא לא מקבל על זה נובל ולא מדברים על זה, לעומת ברק אובמה שעשה מלחמה בעיקר, וכן קיבל. האם פרס נובל לטראמפ? לא, הוא בסך הכל הוביל לרצח של מיליון ערבים במזרח התיכון. אה, זה ערבים, זה שטויות, נו, זה בקטנה. למרות, אסור לדבר על זה. אסור, בוא, תאמין לי. אתה דקו אסטרוקטיבי. אני לא מספר בדיחות בשידור. לא, אתה לא, זה לא אתה. תקשיב לי קצת, תלמד. זה להוסיף עוד הסכם. נחתם הסכם בין קוסובו לסרביה שהוא מאוד חשוב. לא, זה לא נחשב. ממש בימים אלה. אבל לא היו נסיגות. אני טועה, מעלימים פה הכול. מה שקורה עכשיו הוא הצדקה מוחלטת לפרס נובל לשלום לאובמה. בהפוך על הפוך. לאובמה? למה? בגלל שאובמה כל כך הרגיז את הישראלים והערבים, וכמו שאמרתי לך בשידור, מה שאובמה עשה, הוא יצר פה את קואליציית היתומים. גם הערבים וגם ישראלים הבינו שאין להם יותר אמריקה לסמוך עליהם. ולכן לאובמה, בהפוך על הפוך, יש חלק עצום בתהליך הזה שמבשל להם. ובעמידה איתנה שנתניהו כשהם רואים, אז אני שואל אותך. אז הוא צריך לקבל עכשיו, אבל הוא קיבל לפני שהוא בכלל התחיל להרגיז. רגע, חבר'ה, בואו נעשה סדר. יעקב, אני שואל אותך, האם פרס נובל לטראמפ, קודם כל זה נושא שמדברים עליו, ואם הוא יקבל, זה בסוף הכל, בחירות, עוזר או לא עוזר לו? אני לא יודע אם מחליטים עכשיו, לפני הבחירות, על פרס נובל. אם זה יעזור, אם זה יעזור, הוא לא יקבל. כן, אגב, אם הוא יקבל את פרס הנובל, אז זה סוף לפרס הנובל. אבל אני לא יודע כמה זה יעזור. אני
חושב שההישג הזה עומד בפני עצמו. אני חושב שאם יהיה חיסון לקורונה, אני חושב שזה... אני יכול לספר לכם מידע אחד. בבקשה. טראמפ התרגש עמוקות באופן מדהים, בעצם זה שהוא הוצא. כאילו זה, זה, זה עבד לו על האגו באופן מדהים, אבל בסוף באמת מה שחשוב לו זה הבחירות כמובן, ואני אסיף במשפט לדברים הנבונים שאתה אמרת, בעצם מה שקרה, שהאמינות של טראמפ כקומפטנט, כבעל יכולת נפגעה מאוד בקורונה, והוא, המהלך הזה לא יפתור לו את בעיות הקורונה, אבל זה עוד צעד קטן מבחינתו להראות, אני בעל יכולת גם, אני לא רק מדבר ומרגיז נכון. ומלהיט, ובמובן הזה זה חשוב. אני רוצה להוסיף משהו על הדיון, על ה-F-35, זה גם אם זה בסדר גמור למכור F-35 לאמירויות, זה צד נבון לישראל להגיד שזה לא בסדר, או שזה פוגע בעליונות הצבאית ברור. שלנו. כי אז בעצם ארצות הברית צריך, היא לא חייבת, אבל היא תפצה את ישראל עבור המחירה הזאת. וזה בסופו של דבר, ישראל תמיד, תמיד נאבקת כדי לקבל מערכות יותר מתקדמות, ויש בפנטגון ואחרים שלא רוצים למכור. אז לכן, בכל אופן, היה צפוי מישראל להתנגד, והיה צפוי שארצות הברית בסופו של דבר תמכור, כי זה עוזר לחברות נשק. אנחנו רואים פה שבשמאל יש חמיצות, גם בתקשורת וגם בשמאל, יש חמיצות מההסכם הזה בגלל האנטי-ביבי, מחלת האנטי-ביבי שקיימת פה. זה יהיה נכון להקביל את זה גם למה שקורה עם מחלת האנטי-טראמפ בתקשורת האמריקאית. האם גם הם חמוצים שם מההסכם הזה? אני ראיתי קצת חמיצות, כי ראיתי ב-NBC וגם ב-CNN רעיונות עם נציגים מבחריין ו-UAE, ואחרי שדיברו על ההסכם, אז שאלו, אבל מה עם הפלסטינים? אבל מה עם הפלסטינים? אז אני חושב שגם אלה מהצד הדמוקרטים שבאמת תומכים בישראל ואוהבים את ישראל, הם בסופו של דבר יברכו על ההסכם. אני רוצה רגע להגיד משהו, כי אתמול נדמה לי, ביידן, המועמד הדמוקרטי, פרסם מאמר ב-CNN באתר. לא, מישהו אחר כתב? לא, זה מה שתמיד טראמפ אומר, הוא לא כותב שום דבר. ברור, הוא גם לא מדבר, מישהו אולי עומד מאחוריו ומדבר, כי הוא פרסם מאמר שבו הוא מודיע שהוא חוזר לעניין של, הוא יחזור להסכם הגרעין, זאת אומרת, הוא בחר דווקא בעיתוי הזה לכתוב שהוא חוזר לאיראן, חוזר לחבק את איראן. זה גורם לכך שערב הסעודית, אמנון, תתלכד איתה. תעשה הכל, תתרכז, לבוא אלינו, אולי אפילו לפני הבחירות, כי הם מבינים מה המשמעות של ביידן ואיראן. אבל במפורש, ממשל אמריקאי של ביידן, הוא יחד עם הפלסטינים ויחד עם איראן, נגד ישראל וארצות ערב. שכל אחד מהצופים יחשוב עם מי הוא רוצה להיות, עם איזה ציר, עם זה או עם זה. אינון, בחרת אגב עם מי? לא, זה גם לא יעזור, כי אין לי זכות הצבעה שם. פרסומות וחוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. חזרתם אלינו לשידור המיוחד של ערוץ 20, ינון מגל נמצא פה יחד עם אמנון לורד, ארי שביט ודוקטור מודקה קדה. אנחנו רואים ברקע את התמונות של הציפייה. בשלב הזה אני יכול לספר לך, ינון, כשהייתי בוושינגטון, העיתונים עכשיו פשוט יושבים ומחכים, מנסים לשמוע בדל, לסוף בדל מידע. במסגרת העבודה העיתונאית שלך. העבודה העיתונאית החשובה שלי. כן. תשמע, אני רוצה לשאול אותך סוגיה שמאוד מטרידה אותי. רק אני מקבל עדכון שהשייח עבדאללה בן זייד, שר החוץ של האמירויות, הגיע לבית הלבן והתקבל על ידי נשיא טראמפ. יפה. זה קורה בפנים. זה כבר התקדמות. תכף נעים ניתן לשמש. ראיתי שאנשים מוטרדים מי חותם על ההסכם, וגם ראיתי שאנשים מוטרדים מניירות ריקים. אתה רוצה לעשות עכשיו תקשורת כאילו, שאנחנו עושים תקשורת ישראלית? כן. גבי אשכנזי היה צריך לחתום על ההסכם, פתאום התברך. אוי, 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 זה לא שווה כלום. הסיבור הכי טוב, מישהו הנפיץ שביבי, כשהוא אמר, אני מחזיק את ההסכם, אז איזה מישהו צייץ, לא, הדפים שלו ריקים, מישהו מישהי, ואז כאילו נהיה שיח בתקשורת, התחיל דיון, האם ביבי עבד על כולנו, והוא אמר, אני מחזיק את ההסכם, אבל לא, הוא החזיק, הוא הטריל אותנו, זה היה דפים ריקים. הוא עבד עלינו, כאילו מה? ואז ראיתי שדנה וייס מצייצת, בדקתי את הנושא, הוא לא החזיק דפים ריקים. תלמד, זו עיתונות, זו עיתונות. ארי שביט פה, לאן הם יגיעו? לאן הם יגיעו? תגיד לי, לאן? תן לי לשאול את החברה שלנו, לאן? אתה יודע לאן. חברים, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אל תיפלו, תחשבו עליה. תגידו אם היא מוגזמת או לא. האם אנחנו יודעים בימים אלה לקץ הסכסוך הישראלי-ערבי? אתה יודע מה? אני מאמין שכן, שבמידה מסוימת, בלי שהרגשנו, הגענו לאיזשהו קו גמר, לא קיים יותר סכסוך ישראלי-ערבי, יש מאבק של השמאל הבינלאומי, שהשמאל הישראלי שייך אליו יחד עם הפלסטינים,
לדלגיטימציה ולהקרסת מדינת ישראל. זה מאבק מאוד חמור, אבל הסכסוך הישראלי-ערבי לא קיים יותר, כמו שבזמנו... לא קיים יותר, אמנון? לדעתי לא. לדעתי הוא לא קיים יותר. זה, המאבק נגד ישראל קיים, הסכנה לישראל קיימת, ו-F-35 אחד פחות או יותר לא יעזרו לנו בעניין הזה. הסכם שלום כזה, שנותן לנו הרבה חמצן של לגיטימציה בעולם, זה הרבה יותר חשוב. במזרח התיכון הכל יכול להיות, ושום דבר זה חולות נודדים בעוד 5 שנים, 10 שנים. הרי, אל תפחד. לא, עכשיו אני... אני רואה שאתה... ממש לא פוחד, אני... אוקיי. ריקלין, באמת. היה לנו הסכם שלום מדהים בהצלחתו במדשאה הזו של הבית הלבן עם אנואר סאדאת, מנחם בגין וג'ימי קרטר, שהוא הצלחה פנומנלית. היה לנו הסכם שלום כושל לחלוטין עם כל הכוונות הזו, אני בעדו, אני בניגוד לכם, הייתי בעדו, בעד מה שנוצר, נכשל לחלוטין, וזאת ההזדמנות השלישית לעשות היסטוריה, ואני חושב שיש סיכוי להתחיל לסגור את הסכסוך הישראלי-ערבי. זה בנוי על 3 דברים. זה מדהים. אחד, קשיחות משותפת מול איראן. אם האמריקאים יצאו מהעניין הזה, זה לא יעבוד. 2, סבלנות אסטרטגית מול הפלסטינאים. לא נכנעים לווטו הפלסטיני, מבינים שהפלסטינאים שם, ושואפים לעבוד ביחד לפתור את הבעיה. 3, שיתוף הפעולה הכלכלי והטכנולוגי. אני חושב שיש פה סיכוי עצום. כיוון שאמרתם כל כך את הדברים הציניים שכולם אומרים, תרשו לי, ואני פה הלא דתי פה בחברה, אולי גם אמנו לא. אני אומר לכם, אני עוקב אחרי התהליך הזה בהתרגשות של אירוע שגדול מכל המשתתפים בו. גדול מכל המשתתפים בו, עם פוטנציאל עצום, ואני כן מבקש מכם לומר את המשפט היום, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. שכוח, אמן, אמן, שכוח עצום. ערב טוב לדוקטור מודקה קידר. ערב טוב מאוד. בוא תן לנו, תחזיר אותנו לקרקע המציאות, כי בטח אתה תוציא לנו פה את ה... למה, אני יכול לענות קודם על אותה שאלה גם. אתה יודע מה, תענה גם על אותה שאלה. אני מדי פעם לוקח את התפקיד הלא נעים של לקלקל מסיבות. וכבר היינו במסיבות האלו. את כל הזמירות ואת כל העיתונאים שהתלהבו והפוליטיקאים שהשתוללו. מה, אנחנו עושים עכשיו אוסלו? אנחנו עושים אוסלו עכשיו? אני אומר, אנחנו כבר היינו בסרט הזה בדיוק לפני 27 שנים, ערב ראש השנה, 1993, כל הפרפרים והעיונים, הכל, ומה קיבלנו, מה קיבלנו, ראית. אני יכול להגיד לך שאני, שתמכתי בשלום, ידעתי באותו ערב, הייתי כמו חתן, כמו אבן בן חתני. גם אני אז חשבתי שלי. לא, זה קצת יותר המסובך אצלי. עכשיו, איפה הקטע? האמת שזה נכון, ארי. איפה הקטע? זה ראוי להערכה אצלך, באמת. וזה, מה לעשות, אני לא סובל מהראייה האגוצנטרית הישראלית. ישראל היא לא מרכז העניינים. יש היום, אין עולם ערבי, לא שאין סכסוך לנו עם העולם הערבי, אלא אין עולם ערבי. מה שיש זה שני חלקים שנלחמים זה בזה. חלק אחד זה איראן, עיראק, סוריה, לבנון, עזה, תימן, תרצה אולי עוד איזה זנב מדינה באומן, שזה שייך למחנה אחד, והמחנה ממולו יריב, לא נורמלי, מה שהיה בספטמבר של שנה שעברה עם ההפצצה מהאוויר, סעודיה, אמירויות, בחריין, אנחנו, מצרים, ירדן, תרצה קצת טוניסיה, קצת מרוקו. אוקיי, זה היום שני המחנות, זה מה שקרה לעולם הערבי. העולם שהתפרק לחלוטין, ועכשיו יש בו שני מחנות, האחד עם האיראנים, כשמאחוריהם רוסיה וסין, כשמאחורי המחנה השני, אמריקה. וזה היום תמונת המצב במזרח התיכון, ואנחנו חלק מקואליציה. אבל את כך שיש גם קואליציה מנגד. זה חיזבאללה עם הערמות של הטילים. לא שוכח. אז מה, הטילים הללו עכשיו יחלידו? הם כבר לא קיימים. אבל זה פריצת דרך. אתה, אני צריך להגיד לך את זה, דוקטור מודקה קידר, יש פה פריצת דרך עם העולם הסוני, או שאני טועה. אתה עושה פריצת דרך מול, א', מדינות שכבר יש לך איתם שלום, מצרים וירדן, ומדינות שיש איתם שיתוף פעולה ארוך שנים, סעודיה, אמירויות, בחריין. אין איזה משמעות שזה גלוי? מה שאתה מקבל היום, זה יציאה מהארון. נכון, שהיא דרמטית.
היא דרמטית. היא דרמטית בעיני עיתונאים. בוא נראה איפה אני טעיתי. אני שנים מאמין בשיתוף עם ערבים, וחשבתי שלא יהיה להם אומץ, לא יודעים על לגיטימיות לעשות את זה. הוא שאני אמרתי בהתחלה, עיתונאים עושים איזה דרמה, כי הם צריכים למכור עיתונים ולסגור שעות בטלוויזיה. אתה רוצה להיכנס לשמצות? בוא נלך לשמצות. לא, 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 נדבר על המציאות. לא, אתם צריכים למכור עיתונים. ולכן אתם מחפשים את הפרפרים ואת היונים ואת... ארי, זה לא גל, אני אומר, זה לא גל מה שאתה אומר, דוקטור קדר. המציאות הרבה יותר מורכבת. זה ברור, אבל אני רוצה לך לחזור. שנייה, אנחנו עוצרים אותו שנייה. רגע, יש לנו עדכון של ליטל שמש. בוושינגטון. ליטל? כן, ליטל. אהלן ליטל, ערב טוב. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. ליטל, שומעת אותנו? כן, ליטל לא שומעת, אנחנו נמשיך. אני רוצה להגיד לך משהו. זה לא הוגן מה שעשית לארי שביט. אני עשיתי ניסוי. אתה אומר לו שמתלהבים עכשיו כדי למכור עיתונים? כן. התקשורת ממש בחגיגה פה, באמת. נו באמת. שמע, אני עשיתי ניסוי. בניגוד לאחרים שכותבים, אני עשיתי ניסוי. אני בטוויטר הערבי, מה לעשות, אני שם שחקן, עשיתי השטג בערבית, ישראל היא לא אויבי. ועשיתי משאל, אתה יודע, בטוויטר אתה עושה משאל, 7 ימים, האם אתה מסכים, האם אתה לא מסכים, או האם אתה לא יודע. 54% לא מסכימים, תקשיב, 54% לא מסכימים איתי. בוא אני אראה לך כמה שאני עשיתי בטוויטר. תקשיב, אינו. הרוב תמיד הסכימו איתי. 34% מסכימים איתי. נו, זה מדהים. זה שליש. זה המון. ועוד 11% לא יודעים. זאת אומרת, זה עסק מורכב. אבל שאלה מי מצביע בטוויטר. לא, יש שזה לא מורכב. אני לא משאל בטוויטר. שאלה מי מצביע. איראני, סעודי. בוא נאמר ככה. 6,000 אנשים שתרחו להצביע. נו בסדר. זה לא אומר שום דבר. מדגם לא רע. מדגם בטוויטר זה לא מדגם. עצם הסקר הזה, דוקטור גדר, פעם היינו יכולים לעלות על דעתנו כזה דבר? תחשב מה אתה... קודם כל, בוא ניתן לארי שנייה. הוכחה מהלכת שיש חמיצות עמוקה גם בימין. זאת אומרת, יש אנשים בימין, שלא השנאה לערבים, והצורך לריב עם הערבים הוא כל כך עמוק, שלא מוכנים להתגבר, גם כשקורה דבר מהלך הריב, באמת, באמת, השלום הזה, הוא סוג של ניצחון של המרכז ימין הפרגמט. רגע, קראת את ההסכם? רגע, ההיסטריה עכשיו בימין, זה שיש איזשהו סעיף, שמגניבים לשם איזו מדינה פלסטינית בתוך ההסכם. זה ההיסטריה שישנה עכשיו בימין הקיצוני. חבר'ה, עצור שנייה, ליטל שמש, אולי עכשיו, כן, לעצור הכל. השמש זורחת בוושינגטון. אתה שומע אותי? כן, שומעים אותך, קדימה ליטל. עכשיו אתה שומע אותי? שומעים מצוין, שמעון וינון, כן. כן, אז ממש עכשיו נכנסת לכאן השיירה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, בעוד ממש דקת בו לראות את שיירת הרכבים. כאן נכנסת למנשאה, כאמור, ראש הממשלה בנימין נתניהו ייכנס אל החדר הסגלגל, שם הוא ייפגש עם שרי החוץ של האמירויות ושל בחריין. אתם יכולים לראות גם את משמר הכבוד, משמר הכבוד הנשיאותי מחכה להם כאן, נניף את הדגלים אל על. הנה הרכב של ראש הממשלה נתניהו נכנס כרגע אל רחבה. אנחנו רואים את דונלד טראמפ ואשתו מחכים להם בכניסה לבניין. כן, רואים עכשיו את הנשיא ואת רעייתו מלניה מחכים להם בכניסה. משם הם ייכנסו לחדר הסגלגל לעשות תמונות משותפות, ולמעשה יקיימו שם פגישה מרובעת לקראת החתימה על ההסכם. אנחנו מדברים על עיכוב מסוים בחתימה עצמה. הנה אנחנו רואים את רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו יוצאת, ובנימין נתניהו לוחץ ידיים לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ולמלניה. מותר לי ללחוץ ידיים? לא ברור. הוא לא לוחץ להם. אנחנו, הם בלי מסכות, שימו, אנחנו רואים שהם בלי מסכות, זה השיחה המקובלת כשראש הממשלה ורעייתו הנציגים מגיעים לבית הלבן, הם בכוונה מתעכבים פה כדי לתת פוטו-אפ לתקשורת, הם יוכלו להיכנס מיד, אז בכוונה הם טיפה מתעכבים בחוץ, דברי נימוסים, שרה יותר מקפידה, אתם רואים על ריחוק, תשימו לב יותר מצד ימין, כן. היא לא עומדת ממש ממול, אנחנו יודעים שהיה דיון גם האם בטקס הישראלים ישבו בקפסולות או לא, יש פה גישות שונות כלפי הטקס עצמו. ליטל, תמשיכי בבקשה.
כן, היו גישות שונות. אנחנו יודעים שהנשיא דונלד טראמפ קצת יותר מקל בעניינים הללו. הבית הלבן לא הורה על חבישת, על עשיית מסכות. הוא רק המליץ לעשות מסכות, אבל כאמור אין חובה, על עשיית מסכות, ולכן המשלחת הישראלית היא בעיקר מקפידה על, קפסולות ועל עשיית מסכות. אנחנו כרגע חייבים להיכנס לתוך הצילום המשותף, אז אני נפרדת מכאן שמקווה לדווח לכם בהמשך. ברור, מכירים את הריצה הזאת, רוצי לתפוס מקום טוב. ליטל שמש, תודה רבה לך. מוושינגטון, כן, אינו, רצית להגיד משהו? או שניתן לארי להמשיך? לא, אני בסדר, שמענו את הארי. דוקטור קדר, צר לי להגיד לך, אני מסכים עם בתחושה, באינסטינקט שלי. מה שהחמיצות הזאת בימין... בחלק, צריך להגיד, צריך להיות אדונים. לא, כאילו, זה לא דרמטי, זה רק יציאה מהארון. תשמע, זה משק ענפי ההיסטוריה, זה הכרה במדינת ישראל, זה הכרה בציונות. חיכינו לזה מאה שנה. מה זה? חיכינו לזה. מה? הוא שאני אומר, עיתונאים מתרוננים. רק עיתונאים מתרוננים. סוף אנחנו עיתונאים, דוד, פתאום אני עיתונאי. רגע, רגע, אתה יכול להגיד את זה שוב? חבר'ה, השמאל הישראלי, אני חושבים שצופים בנו. חוקרים, נזהרים. חוקרים רוצים לראות את ה-small print, רוצים לראות את האותיות הקטנות. בוא נשמע עוד גישה, אני רוצה לראות את הנספח הסודית. מה כתוב בנספח הסודי? בסדר. הנספח הסודי יקבע לך את המצב רוח? אתה ואני רוצים לקרוא. למה? כי אנחנו שלנו נשלם את המחיר. בהסכם השלום עם... ערב טוב, ערב טוב לאייל זיסר. פרופסור אייל זיסר. פרופסור אייל זיסר. המצוין. כן, בשבילך גם. ערב טוב, פרופסור זיסר. שלום. יש פה דיון, האם אנחנו צריכים לשמוח, האם יש פה אירוע פורץ דרך, כמו שרוב האולפן חושב, או כמו דוקטור קדר שאומר, חברים, תרגיעו, זה בא והולך. מה אתה אומר? אני חושב שזה אירוע היסטורי, זה אירוע פורץ דרך, זה לא פותר את הבעיות, הן רבות, אבל מאז חתמנו על הסכם שלום ראשון עם מצרים, ואחר כך עם ירדן, זה כבר כמעט רבע מאה. ובניגוד לכל התחזיות, בניגוד לכל הערכות והציפיות, שתי מדינות ערביות, בוודאי מעם שהיא מדינה חשובה במפרץ, מוכנות בגיבוי כל ערבי. הליגה הערבית לא מגנה את זה, הליגה הערבית לא נותנת לפלסטינים את מה שהם רצו, הגינוי. זה דבר משמעותי. זה לא פותר לנו את הבעיות, אבל זה מעיד כמה ישראל חשובה במזרח התיכון, כמה ישראל מרכזית במזרח התיכון. אנחנו מדברים על איראן. היחידה שהתמודדה במזרח התיכון ובהצלחה מול איראן, זאת ישראל. אף אחד לא מזלזל בעובדה הזאת. אנחנו מעצמה טכנולוגית, מתקדמת, חזקה, צבאית, מדינית. יש לנו יחסים עם ארצות הברית. זה בעיני העולם הערבי דבר מאוד מרכזי. פרופסור זיסר, כמה דרמטי... וכמה זה משפיע, מה שאנחנו רואים היום, לגבי הפרס הגדול, לפחות אני יכול להגיד לך שמה שמדברים באזור לשכת ראש הממשלה, להביא את ערב הסעודית עוד לפני הבחירות בארצות הברית, לסוג של פריצת דרך דיפלומטית גלויה, שכל המזרח התיכון רואה, וכל העולם כמובן. כמה זה עוזר? אנחנו כבר ראינו שהסעודים אומרים טיסות מישראל מעל השטח שלהם, ואני חושב שכן, אנחנו נראה עוד צעדים של נורמליזציה. אינני יודע אם אנחנו נראה הסכם שלום, אנחנו נראה עוד צעדים. עכשיו, צריך כאן נשימה ארוכה. הסכסוך שלנו עם העולם הערבי הוא סכסוך בין 100 שנה, הוא לא נפטר בזבנג וגמרנו, אבל אני אומר שוב, כל מהלך הלך השידור. בינתיים אני רק נותן לך הראשון, אני רוצה להוסיף לכם מידע שאני מקבל בינתיים. אתה שומע אותנו, פרופסור? שומע אותנו, פרופסור זיסר? לצערי אני אינני שומע. אז למה אתה עושה עם הידיים? עכשיו אתה שומע אותנו? עכשיו אני שומע אתכם, כן. אז התחלת להגיד שכל מהלך שקורה, זה היה מה ששמענו? אני אומר, זה מה שנקרא מים שקטים חודרים עמוק. אנחנו לפעמים, השלום עם מצרים, מישהו יום לפני שזה קרה, הבין בכלל איזה זרמי מעמקים יש במצרים? אז בוא תגיד לנו אתה, ביום כזה של בשק ענפי ההיסטוריה, עד כמה שאתה יכול לדעתך, אתה פרופסור, אתה יודע, המון שנים כבר בתחום הזה של מזרח תיכון,
אתה למדת על ברכיהם של פרופסורים גדולים של מזרח תיכון, אתה יודע, היסטוריה של מחקר של עשרות שנים. תגיד לנו לדעתך, לאן זה מוביל אותנו, כולל עם הבעיה הפלסטינית והעולם הערבי? זה מוביל אותנו... קח את הזמן, יש אפשר שנה עכשיו, זה בסדר. אתה יכול לקחת את הזמן. תחשיב לשאול את השאלה. זה מוביל אותנו למצב שבו אצל הפלסטינים... רגע, סליחה, אנחנו רוצים אותך, פרופסור זיסר, אנחנו רואים את המפגש של הנשיא טראמפ יחד עם ראש הממשלה נתניהו. בואו נראה אותו ביחד, בסדר? אוקיי, לא רואים אותו, נחזור אליך, פרופסור זיסר. לא, אנחנו נחכה. לא, בוא נמשיך, פרופסור זיסר. כן, סליחה שקטענו אותך שוב, אנחנו מנסים להתכתב. אני אומר, אנחנו צריכים להתכונן למצב שבו אין יותר מדינה פלסטינית, ואנחנו צריכים להחליט שהפלסטינים, האוכלוסייה מרימה ידיים ואומרת, טוב, עזבו את החלום, מה אנחנו עושים במיוחד עם יהודה ושומרון. זה האתגר. לזה אף אחד אצלנו לא נותן את הדעת, כי זה בעצם עוד מסמר בחזון שתי המדינות. אין לחץ על ישראל לעשות את זה, הפלסטינים במלוא חוץ. הייתי שמין הקיצוני מתנגד לזה. פרופסור יל זיסר, המצוין, תודה רבה לך. תודה. אני בינתיים מקבל דיווח, משפט לפני המשפט שלך, ונגיד ערב טוב לדני דיין, לשעבר קונסול ישראל בארצות הברית. חזר אלינו. חזרת אלינו, קודם כל ברוך הבא. ברוך השב. אני רק רוצה להגיד לכם שבינתיים מהדיווחים שאני מקבל פה מהקונטרול, אם לא נלדם את השומע, הערוצים המקבילים שלנו בדיכאון. בדיכאון על סף. אז חברים, אם יש רופא בקהל, אם יש רופא, אם אתם יכולים לשלוח טיפה עזרה, אתם יודעים, תרופות, הכל בסדר. חברים, תשמחו, זה יום היסטורי, זה עושים שלום. ארי שפיט אפילו. לי כתב מישהו, ערוצי החדשות הרבה יותר מודאגים שלא לובשים מסכות בטקס, מאשר שמחים מהמעמד עד פה. אז קודם כל, בוא נגיד, מה שראינו עם הזוג נתניהו, זה ללא ספק החשש מטראמפ גבר על החשש מהקורונה. יפה, דייקת. עכשיו בוא נאמר על הסעודיה. אתה עסוק בסעודיה ובצדק. יש פה שלושה סימנים מאוד מעניינים. הראשון היה הטיסות. השני, החשוב ביותר, זה האישור לבחרן. בחרן היא בעצם פרוקסי, מדינת חסות של סעודיה. נכון. שסעודיה, בעצם שבחרן באה, זה אומר שסעודיה שולחת את ה... MBS נתן איתות חיובי. והשאלה הבאה לפני הטקס, כמו לפני משחק הדרוסל, השאלה הקריטית שנראה, האם הנסיכה בנדר מגיעה לטקס. יפה. זאת אומרת, אם שגרירת סעודיה באה לטקס, זה איתות שלישי חיובי מאוד. אני רוצה להסביר למה לא צופים שלנו בטקס שבמקרה יצא להיות בבית הלבן, של התוכנית המאה עם נתניהו, נציגי האמירויות היו בטקס. נכון, וזה מבשר. מי שמופיע בשלב הראשון בטקס, אחרי זה חותם בשלב השני. האקדח שמונח במאה. בדיוק. דני דיין, לפני שנתחיל לעומק, תחושתך באמת כאדם שנמצא בפוליטיקה הבינלאומית הישראלית. הגיע מארצות הברית, כמה זמן היית באמריקה? הייתי 4 שנים בדיוק. תחושתך היום הזה. תחושה חגיגית, תחושה של היסטוריה. ואני אגיד יותר מזה, זאת גם תחושה של היסטוריה, אני אומר את זה גם כתושב יהודה ושומרון. כי אנחנו מצד אחד, יש המלינים על זה שלא הייתה החלת ריבונות וכו'. אני רוצה להגיד שפה מה שנתניהו עשה, הוא בעצם קנה במחיר, מחר במחיר מופקע סחורה שלא הייתה לו. מכיוון שכל מי שעיניו בראשו הבין שכאשר, אפשר להגיד אולי לצערנו, מחנה קושנר ניצח את מחנה פרידמן, היכולת להכיל את הריבונות בשלב הזה ירדה מהפרק. ולכן הוויתור על זה, הזה לא היה ויתור על משהו שבאמת היה לנו ביד, אלא על משהו ארטילאי, על משהו מלאכותי, ותמורת זה קיבלנו דבר. האם אתה היית בו? אבל אני אגיד לך עוד דבר אחד, שימון. גם אם לא נוכל עכשיו להכיל את הריבונות, אני מסתכל עכשיו אפילו בהיבט הצר של יהודה ושומרון, זה לא צר, כי זה האינטרס הישראלי אולי החשוב ביותר להחזיק ביהודה ושומרון. ולקבוע את הגבולות שלנו, כמובן. העוצמה הכלכלית והעוצמה המדינית שההסכם הזה נותן לנו וההסכמים שיבואו אחריו, הם כלי ראשון במעלה כדי להדוף לחצים של נסיגות שאולי יבוא מממשל אמריקאי שאולי יהיה... ולקבל גם הסכם יותר טוב. אני רוצה לשאול אותך, האם אתה כקונסול היית מודע או היית שותף בצורה כזו או אחרת
למגעים השקטים בין שתי המדינות. תראה, המגעים היו לו עם שותפי סוד מעטים מדי, אני לא מאלה שעולים על אלטלנה ומאיימים להטביע עכשיו את אלטלנה, אבל אני יכול להגיד לך שבאירועים כאלה או אחרים קיימתי שיחות ידידותיות מאוד עם עמיתים ממדינות שלא מקיימות יחסים דיפלומטיים מישראל. אני גם ערכתי מהיום, מהשנה שהגעתי, אבל השנה האחרונה, לא בגלל הקורונה, נהגתי לעשות אצלי בבית סעודת איפטר כל שנה לרמדאן עם מוסלמים, וביניהם אנשים גם ממדינות שלא קיימו יחסים דיפלומטיים עם ישראל. אתה היית גם ראש מועצת ישע. נכון. אני חייב להגיד לך, אני גם יצא לי להיות בישע וגם להקים אפילו יישובים. נפגשנו גם במסגרת תפקידנו השונים. אני מנסה להבין את עמדת מועצת ישע, אבל אני לא מצליח להבין. מצד אחד, התנגדו לריבונות, חלקים גדולים, ואתה יודע מה? יש לי תחושה שזה גם סייע לא לקיים גם את האחוז שהיה, ומצד שני גם לא זה. אני מנסה להבין, ננסה להסביר לי את הימין האידיאולוגי עד הסוף. את יוסי דגן או לא יודע מי, את סמוטריץ'. ביום חגיגי כזה אני צריך להיכנס לדברי קטנות כאלה, אבל כשאני פרשתי ממועצת ישע, והתקבלה החלטה שמועצת ישע חוזרת בלעדית, בלעדית, לידיים של ראשי המועצות, מועצות האזוריות, המקומיות, ראשי הערים, אני הבנתי שזה מתכון לאסון, כי מה לעשות, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אבל צר עולמם כעולם צינור ביוב. צינור ביוב. זה מה שהם מניחים. תשמע, נתת כזאת דבר. זה מה שקורה כשאתה לא רוצה להעליב. איך יודעים שהוא נעשה דיפלומט, הוא בא ומסביר לנו כמה הוא לא רוצה להעליב אותם, ואז הוא אומר צר עולמם, יכול להגיד כצינור. לא, אבל... צינור ביוב. שימון, אפשר... אני מבקש למחוק מהפרוטוקול את הביוב. לא, התכוונת שהם עוסקים בפה בדברים שאתה ביוב. תשמע לי, עזוב בדיחות בשידור. תשמע. זאת הייתה סתירה, אני מבקש. זאת הייתה סתירה, בדיוק. יוסי דגן, זו הייתה סתירה. כן. ברח לי מה שרציתי להגיד. לא, רציתי להגיד על מועצת ישע, שבאמת הם עשו פה פאול רציני מאוד. הם התפזרו מאוד. זה מצייר אותי מאוד. והכי חמור שנפגשו עם ליברמן לאחרונה. זה אני לא מבין. רצית להגיד אתה להוסיף, בבקשה. אנחנו כל הזמן מדברים על ערב הסעודית. אני לא משתגע על הסכם עם המדינה הזאת, בייחוד גם אם יקרה הסכם כזה, יבוא יותר מדי כסף משפיס. עצור, בבקשה שנייה. סליחה, אנחנו עוברים לבית הלבן. ליטל? This is the Israeli press that wants to chip away at this. לא שומעים טוב את ה... Israel is getting and what we're all getting, but what Israel is getting more than anything else is peace. They're going to have peace. As you know, UAE, United Arab Emirates, is a great warring nation, a very powerful nation in the region. And they very much wanted to do this. Mohammed's a tremendous leader, like this leader. And it was important to have them first very early. And, you know, the relationship is fantastic. And a lot of people are surprised to see it. בין הצדדים, ואנחנו, יש לנו מדינות רבות שילכו בעקבות איחוד האמירויות. אתם תראו בהמשך הזמן את המדינות הנוספות. מדובר בהסכמים מאוד טובים בעניין השלום, כך שאני חושב שמה שישראל מקבלת היא יותר ממה שציפתה לו. אני מצטערת, אי אפשר לשמוע את דברי השואלים, הם אינם מדברים למיקרופון. אני יכולה רק לתרגם את דברי המשיבים, דונלד טראמפ ובנימין נתניהו. פשוט אי אפשר לשמוע, אולי הם יחזרו על השאלה. אנחנו מתקדמים מאוד, אנחנו, למעשה אני חושב שאנחנו היינו יכולים לעשות כבר את ההסכם הזה לפני זמן.
ורצינו לעשות את זה, והנה המדינות מתייצבות בתור, וזה דבר שלמענו אנחנו נאבקנו שנים רבות, מדינות שהיו במצב של לוחמה. אנחנו נראה הודעות נוספות מסוג זה, וזה יהיה בהמשך הדרך, ואנחנו נראה את המדינות הנוספות, כפי שאמרתי, ואנחנו בהחלט מצפים לכך בחיליון עיניים. מצטערת שוב שאלה שאי אפשר לשמוע אותה, גם הנשיא לא שמע אותה. אולי הוא יחזור עליה. אנחנו נטפל בזה, נסדיר את זה, ואנחנו למעשה, יש לנו פה כמה וכמה מילים שאנחנו מתארים בהם את מערכת היחסים הזאת. למעשה, היה מדובר כאן בכל הדברים שנאמרו בין הצדדים והוסכמו ביניהם. שוב שאלה שאינני יכולה לשמוע. אני חושב שישראל, למעשה יש לנו כאן את שתי המדינות שעברו כברת דרך ארוכה, והמצב הוא שרבות מן המדינות, אולי רוב המדינות אפילו, למעשה מוכנות לצד הזה, ואני חושב שיש כאן גם הבחירות באופק, ואולי נרצה לחתום על איזושהי עסקה. גם כפי שאתם אמרתם, ישנם, אינני רוצה שזה לא יקרה. אני חושב שזה יהיה נהדר להביא מדינות נוספות לאותו מצב, אבל אתם צריכים להמתין ולחכות לתוצאות הבחירות, כי סין ואולי רוסיה גם הן מעורבות, הן תומכות בג'ו הנמנמן, הוא מתכוון לג'ו ביידן. ואני בהחלט אמרתי לכולם שאנחנו צריכים להמתין לבחירות ונראה מה יהיה אחר כך. אבל לגבי איראן, המצב הוא כזה שלמעשה למעשה אני מוכן לעשות עסקה טובה מאוד עם איראן. אני מוכן לעזור להם, אני מוכן לעזור להם הרבה אפילו, אבל למעשה אני חושב שהם צריכים לחכות קצת. אתם מבינים למה אני מתכוון? כשג'ו הנמנמן לא יזכה במרוץ. שוב שאלה שאינני יכולה לשמוע. מובן שאנחנו מדברים איתם, ואנחנו צעדנו דרך ארוכה. למעשה אנחנו נותנים יותר מכפי שנתנו בעבר, ולמעשה הם מדברים בצורה מאוד לא נאה על ארצות הברית. למעשה זה מה שאני עושה, אני למעשה ביצעתי את התשלומים שהתחייבתי להם, וישנן ארצות עשירות לא מעטות שגם הן צריכות לתת כתף, ערב הסעודית למשל, ולמעשה יש להם, לארצות הללו, תפקידים רבים, הם עושים דברים רבים. זה מה שאנחנו רואים כאן הוא שלום בהתאבות. אנחנו למעשה, אז עברנו עשרות רבות של שנים שבהן לא היו הסכמים בין הצדדים. זהו שלום חזק, שלום מאוד חזק, ואנחנו הלכנו בדרך, הכלכלה קצת, לא מן הדרך, לא מהכניסה הראשית, מהכניסה האחורית אולי, אבל למעשה זהו הסכם שלום, הסכם נורמליזציה בין הצדדים. שוב שאלה שאינני יכולה לשמוע. אנחנו מדברים איתם.
לא שמעתי מי, כי זה היה כלול בשאלה שלא שמעתי. זה פועל מצוין, זה מאוד הוגן, וזה טוב גם לישראל, וישראל רוצה שלום, זו מדינה שנלחמה שנים רבות, וכל הישראלים, אפילו ביבי מסכים לזה. אתם יודעים, מדובר פה במעצמות חזקות, מדינות חזקות, ואנשים צריכים לחזור לחייהם הנורמליים. ישראל רוצה בשלום, חפצה בשלום. תודה. אדוני הנשיא, ישראל חשה מבודדת, האמת היא שלא, העולם כולו יודע שאנחנו חזקים גם מבחינה צבאית ובעזרת הנשיא של ארצות הברית של אמריקה, ועכשיו אני מעריך שפעילותו לגבי המזרח התיכון תהיה גם כן נושא פירות. זה דבר שעזר מאוד, למעשה מדובר במבצע דיפלומטי מן המעלה הראשונה, מכיוון שהנשיא טראמפ עומד מאחורי הדברים, הוא מתזמר את כל הפעולות, וכולם יפיקו תועלת מן הצעד הזה. אני בהחלט מסכים לך. אני רוצה לומר שיש פחות הפסדים לישראל. תודה רבה. שוב שאלה לגבי בידוד, אם ישראל בבידוד או לא. שוב אי אפשר לשמוע את הדברים שאינם נאמרים למיקרופון. אני מכבד מאוד את הצעידה קדימה של מדינת ישראל, ואני רוצה להודות לכולכם על כך שבאתם הנה היום. אוקיי, חזרתם אלינו לשידור המיוחד שלנו לאור הסכם החתימה ההיסטורי שצפוי עוד מעט בוושינגטון. ארי, אמנון ודני, נקודות חשובות ששמעתם וראיתם במהלך מסיבת העיתונאים הקצרה הזאת. תראה, הנקודה המשמעותית ביותר זה שטראמפ בעצם מדבר על מה שאנחנו משערים, מקווים וכן הלאה, הוא מדבר עליו בעוד דבר אחר כשנשיא ארצות הברית אומר את זה. בעצם הוא מדבר על תהליך הדומינו. בעבר היה תהליך דומינו רע, זה היה תהליך דומינו של שלום. הוא הזכיר חמש מדינות. עכשיו, הוא דיבר על חמש מדינות. הכוונה היא לאומן, לסודן, לסעודיה ולמרוקו. גם יש כוונה של מדינות איסלאמיות גדולות. תחשבו, תסתכלו בגלובוס, תחשבו על... מה זה, מאוריטניה? מאליה? לא, מאוריטניה לא כל כך גדולה. פקיסטן לא כל כך, אני חושב על איזה מדינה עם הרבה איים מתחת לסין. אינדונזיה, אוקיי. אז בקיצור, יש פה התקווה של מייצרי התהליך הזה, שבשלב הראשון מגיעים ל-4-5 מדינות, ובשלב השני פוטנציאלית ל-8 או 10 מדינות. אבל מה טראמפ מחבר את זה? כמובן, תשמע, הוא משווק, הוא קודם כל איש שיווק, והוא לפני בחירות. הוא מנסה להגיד, פחות או יותר, זה תלוי בי. אם אני אבחר מחדש זה יקרה, ואם זה לא, אני לא אבחר מחדש. עכשיו, הוא לא לבד. זו לא דעתי, אבל זו דעתם של חלק מהשחקנים. אחת הסיבות שהדבר הזה קורה עכשיו, אחד זה הפחד המשותף מאיראן, שתיים, הפחד שטראמפ ייעלם. זאת אומרת, גם הערבים, אותם יתומים שדיברתי עליהם, הערבים והישראלים, פוחדים מה יקרה. רועדים שג'ו עשה, ישנוני, כמו שהוא קרא לו. עכשיו, אני חושב, בניגוד למה שאתה מקווה, אני לא רואה את סעודיה הבא, כי סעודיה היא מדינה מאוד זירה, אני חושב שהיא תרצה לראות את התוצאות של הבחירות, קודם כל. אבל, ולכן אני מסופק, הלוואי ואני אתאה, שיהיו לפני הבחירות, אם אחרי הבחירות, אני חושב שיש סיכוי טוב שהתהליך הזה נמשך. אני שוב, נכון, הוא דיבר על 6 מדינות שמחכות כביכול בתור. אני הייתי מעדיף לראות באמת מדינות כמו מרוקו וסודן חותמות איתנו לפני סעודיה. אני לא כל כך משתגע על העניין הזה. והוא כן דיבר על כך שאין לאיראני מה לחכות לביידן. גם הוא יעשה איתם הסכם לאחר שהוא ייבחר. הסכם אחר. ואנחנו, הציפייה לאיזושהי התמוטטות באיראן היא סוג של חלום באספמיה. אני חושב
אתה יודע מה בן גוריון אמר לגבי היגיון ושיגיון במזרח התיכון? דני דיין, נקודות שלך. קודם כל לגבי סעודיה, אני לא מסכים עם האמירה של אמנון. אני חושב שאם סעודיה תרצה לבוא, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד מרוצים, מכך מאוד שמחים. אני מסופק אם זה יקרה לפני ש-MBS יעלה ל... מוחמד בן סלמן כמובן. לכס... כי האבא שלו כידוע מתנגד, והוא בעד. יותר זהיר ממנו. אבל אני רוצה להגיד משהו בהקשר הסעודי, משהו אחר. תראה, הייתה יוזמת השלום הסעודית, יוזמת השלום הערבית. מה היא הייתה בעצם? תיסוגו מכל השטחים, ובתמורה תקבלו סוכריה ענקית, נורמליזציה עם כל העולם הערבי ועולם המוסלמי. התעקשנו לא לעשות את זה, למרות שבארץ ובעולם אמרו לנו, אנחנו מפספסים את גן העדן עליה על האדמות, בכך שאנחנו לא עושים את זה, והנה אנחנו מקבלים את התמורה שהובטחה בתוכנית השלום הערבית, מבלי לשלם שום מחיר עליה. זה דבר שפשוט, אם היינו מסתכלים על זה לפני 5-10 שנים, בלתי יאמן לחלוטין. היינו כחולמים. צריך לומר בצורה ברורה במשפט אחד, הסכסוך הישראלי-ערבי הסתיים. מישהו מסכים איתי. אפשר לקבל פה יין להרים לחיים? אפשר לקבל יין להרים לחיים, שחיינו משהו? רק אני שביט, באמת, אני לא מבין מה קורה פה. סכסוך ישראלי-פלסטיני. אבל הסכסוך הישראלי-ערבי... אבל הסכסוך הישראלי-ערבי נפתח, תשימו לב, יש לנו היום סכסוך עם שתי מדינות ערביות, לבנון וסוריה, אבל באף אחד מהם זה לא עם הערבים בלבנון וסוריה. זה עם האיראנים בלבנון. דני דיין, תודה רבה לך, ובואו שלך למדינת ישראל. רגע, ארי, אנחנו רוצים לעשות חילופים. אמנון, משפט שלך האחרונה, נכון? התמונה שדני דיין צייר היא מדהימה, והמנוף של זה, זה הנחישות של נתניהו במאבק נגד איראן, ובזה צריך להזכיר את הנאום ההיסטורי שלו לפני 5 שנים. בקונגרס. זה... והפעילות שאחרי זה, זה שכנע את אותן מדינות שעכשיו חותמות איתנו, שיש פה אפשרות שישראל היא משענת ושאפשר לסמוך. כנראה חזק ולא רצו. סמנון לור, תודה רבה גם לך. עוד מעט יחליף אותך דוקטור גיא בכור. ערב טוב לשר אמיר אוחנה. שלום, תרתי משמע. שלום. תגיד לי, אתה שמח היום? מאוד. למה, אתה לא? לא יודע, אומרים לי ש... בכל זאת, F-35 וזה נורמליזציה. דפים רגים, סולוגלס הסבל השלום. מה התפיסה הסביבתית של האמירויות? מה התפיסה הסביבתית? תתבייש לך, אדוני השר. השאיפה והכמיהה לשלום עם כל שכנותינו, כל ארצות ערב, לדעתי מפעמת אצל כל ישראלי משחר הקמתה של המדינה. יש גם טעות, יש טעות שחושבים שהימין שונא ערבים. זו טעות, הימין לא שונא ערבים. כמה ויכוחים היו לי עם שמאלנים שאמרו לי, ושלא תהיה לך טעות, אנחנו שונאים ערבים יותר ממך. אמרתי, סליחה, יש לכם טעות, אני לא שונא ערבים. תגיד לי, איך הרגשת כשאתה שומע ש... זה כאילו כדי לתת תעודת כשרות לעצמם, אנחנו שונאים ערבים. ברור, זה... לא הבינו את הנקודה. אבל פשוט מטעמים פרקטיים אנחנו חושבים ש... השר אוחנה, איך הרגשת כאשר שמעת שמפגיני שמאל מתארגנים לחסום את שיירת ראש הממשלה, שהולך לחתום על הסכם שלום? תראה, המחנה המתקרא מחנה השלום מתעניין בשלום כמו שהמחנה הקרוי שלטון החוק מתעניין בחוק. לא, זה פשוט הפך לאנטי ביבי, לא חשוב מה הוא יעשה, לא חשוב מה הוא יביא. תראה, בכל שנותיה מדינת ישראל חתמה על הסכם שלום עם שתי מדינות ערביות. היום, הערב, עם עוד 2. זה הישג היסטורי בקנה מידה שאי אפשר להאמין. וזה עבודה של נתניהו. שנים. אגב, זה לא עניין של 2-3. זה עניין ששנים הוא מוכר. כולל ביקורים שלושה וביקורים גם של עוד נציגים ישראלים. שנים וביום מן הימים בוודאי אפשר לספר יותר. אתה יודע, השר אוחנה אמר לי, איש עסקים באמת מאוד בכיר, שיושב פה חזק, הוא אמר לי, תדע לך שאפילו נתניהו לא מבין את גודל המשמעויות הכלכליות והמדיניות והתעופתיות ועוד ועוד ועוד, שההסכם הזה לכאורה עם מדינות רחוקות יביא לישראל. אתה שותף לדעה הזאת? בוודאי, תראה, בעיקר בתקופה הזאת, בוא נגיד שבכל תקופה הסכם שלום עם מדינה ערבית זה דבר שהוא אדיר, אבל בתקופה הזאת אנחנו מודיעים קשיים על רקע הקורונה והמאבק בהתפשטות הנגיף, זה פותח אפיקים כלכליים חדשים עם מדינות שיש להם כלכלות מפותחות, ויש להם יכולת להשקיע, והן רוצות להתקדם לעבר העתיד, ויש לישראל את הטכנולוגיות ואת הסטארט-אפ ואת את המוח היהודי. אני חושב שאפשר לעשות פה דברים גדולים ביחד, ואתה יודע מה, אנחנו מדברים על שתי מדינות, אלה לא שתי המדינות האחרונות. בידיעה? לא בידיעה, אתה יודע, הכל... אלה עניינים בתהליך שמתהווים, הכל אלה עניינים שמתהווים, ואני
מאוד מקווה שאנחנו נראה בזמן הקרוב מדינות נוספות. השר אוחנה, אתה מבין אבל מה קורה פה בחברה הישראלית, שאנחנו רואים חמיצות כזאת, גם בשמאל וגם באולפנים, כל מיני אנשים באמת, כמו שאמרת מקודם, מה שהם קראו לעצמם, מחנה השלום, שב... אתה יודע, לא רוצה להגיד פסיכוזה, אבל באיזה דבר שאתה... פסיכוזה? שאתה פתאום שומע את החמיצות, שמסבירים לך למה זה לא יום גדול, ביום שחותמים על הסכם שלום. פסיכוזה. אתה מבין מה קורה פה? אני חושב שניסית את זה נכון, למרות שניסית להתחמק מכך. אני ברור הדין, אני לא... וגם מה שאומר עכשיו זה... אתה ידוע כי אדם מעודן ומאופק במיוחד. גם מה שאומר עכשיו זה היה סטירי, לא צריך לקחת את זה יותר מדי ברצינות. לא, אבל השר חלת רק לא ביבי, והיא מתגברת על, על כל רציונל וכל היגיון אחר. זה דבר ענק, זה דבר ששואב לתוך המון שנאה. אתה רואה שנאה? על מה? אתה יודע, אפשר לחלוק על הדרך המדינית, על הדרך הכלכלית. יש, היו מחלוקות לאורך שנים. פה אני חושב שאני רואה משהו שלא ראיתי בעבר. אולי אני צעיר, אולי אחרים יגידו. ארי, אולי תענה, לא? שנאה עזה כל כך. בוודאי גם לבגין קראו רוצח וניפו שלטים. ואחת התגעגעו אליו כמובן. אבל תמיד מתגעגעים למנהיגינו אחרי שהם הולכים לעולמם או כבר לא רלוונטיים. כן, היום הם אומרים בגין שנס במטוס על המושב וכל הדבר הזה אחרי שהם קראו לו רוצח. לא, יש דרך אגב, יש הבדל שבאמת מדאיג אותי, כי בגין עם כל הביקורת עליו והחשש ממנו, כשבא השלום, היו כל מיני אנשים עם מנוחות, אבל סך הכל הלכו עם השלום. וכן, ופה יש תופעה יותר מדהיגה, אבל כמעט שאני פה אומנם ארי, אבל בגוב אריות של הימנים. אם אני לא טועה, שלום עכשיו כמה בעקבות הסכם השלום עם מצרים. נכון, בתהליך. הם חששו שבגין לא יממש אותו. כדי להקפיד על גירוש, על הפסקת ההתנחלות והחזרת יהודה ושומרון. זה לא נכון. היא קמה, שלום עכשיו קמה, כשאחרי הרגע הגדול של ביקור סדאת, נוצר הרושם שהשלום נתקע, ורצו לדחוף את השלום. זה הסיפור. אבל אני רוצה להגיד לכם, חברי הימנים, תמו, אני כותב, מדבר על כל התופעות שאתם מדברים עליהן, ואני מאוד מודאג מתהליכי השנאה וכן הלאה. אבל בוא לא נעשה את זה פשוט. ובוא, אם אנחנו, אני אמרתי לכם, זה הזדמנות לייחוד. השלום הזה יכול לאחד אותנו. אם אתם עכשיו תשבו ותעשו את כל החשבון עם הרק לא ביבי, ואני או חבר יעשו... ארי, אנחנו עמומים. לא, לא. ארי, אני אומר לך אמיתי. אני הלכתי להפגנות בכיכר מלכי ישראל שהייתה אז, תמכתי בהסכם השלום עם מצרים. אני באמת האמנתי למה שאומרים. בסדר. אני בשוק באמת. אבל, זה לא אבל, משחק אבל פה. אני, לא, אני מקווה שאתה שותף למה שאני אומר. עם מצרים, בן כמה היית? אדוני, אני אדם בוא, אני זוכר את השלום עם מצרים. ריקלין, בוא, אני אומר לך, שוב, כיוון שאני בא ממקום אחר, אני אומר לכם, אני כואב מהמקום שאני בא, את העובדה שתנועה שבהתחלה הייתה בעניין של סוציאל דמוקרטיה, ואחר כך הלכה לשלום, היא היום, קודם כל, היא כמעט לא קיימת, או היא מאוד חלושה, והיא לא חלושה כי היא לא מביאה מסר חיובי, אלא עסוקה במסר שלילי. אז אני, לחלק הזה אני שותף, ואני, זה ביתי, אז אני כואב את זה יותר משאתם כואבים את זה. אבל אני אומר לכם, זה בסיס לשיחה, זה בסיס לשיחה שבאמן, בוא לא נמשיך את הקטטה הזו כל הזמן להאשים אחד השני בפסיכוזות, אלא בוא נלך, כי באמת, אני אומר לכם, השלום הזה, יש בו הזדמנות להתעסק בבעיה קיומית שלנו, בצורה אחרת, זה היופי שלו, הוא מחוץ לקופסה, הוא שובר את הקופסאות. תשמעו, זה שערוץ 20 חוגג את השלום, זה דבר מקסים. נכון. זה דבר מקסים, ואני רוצה שכל הערוצים יחדו. אנחנו מחנה השלום, זה מה שאני אומר כל הזמן. ואתה קראת פה בשם השם. נכון, לגמרי. אני רוצה לקחת את זה בדיוק מהמקום הזה. אתה אמרת שאתה נמצא בין הארי היחיד, אבל בין הימנים. מתישהו גם תצא מהארון. אבל בכל אופן, אני חושב שמה שאנחנו פעם קראנו מחנה השלום, זה לא משוייך למפלגה פוליטית, זה כולם. רגע, כשהשימו את הממשלה ה-34 בכנסת ה-20, כשאני הייתי חלק ממנה, שהיא הממשלה הימנית הקיצונית ביותר, אני אמרתי, הלוואי שמבחינה מדינית היא הייתה קצת מתקרבת לכל ממשלות מפאי, וחלק מממשלות המערך, כן? ששחררו את יהודה ושומרון, שיחדו את ירושלים, שאמרו לשבור להם את הידיים והרגליים, אין דבר כזה עם פלסטיני, או בגץ, בלי בגץ ובלי בצלם, וכולי וכולי, וכל זה אמירות של מפאיניקים. אז יש בנו הרבה יותר מן המשותף, ואני מרים את הכפפה ומקווה שאנחנו צריכים לעבור, אז אוחנה נותן בראש. בועז גולן וליטל שמש, אנחנו רואים שהמיטשה מתחילה להתמלא. השידור עובר אליכם, צפו לנו מה קורה שם, בבקשה. איזה יפים אתם. נכון. תודה רבה. כן, אנחנו ממש עכשיו הגענו כאן למדשאת הבית...
הלבן, סיימנו את החדר הסגלגל, הצלחתי גם להשחיל שאלה בו אז לנשיא דונלד טראמפ. שאלה שהוא אהב. כן, שאלה שהוא אהב, כי שאלתי, בניגוד לשאלות המרובות על ה-F-35, קצת על עוד מדינות שנמצאות בקנה, האם זאת תהיה סעודיה, האם זאת תהיה אומן, אנחנו יודעים, שמענו גם את ראש המוסד יוסי כהן אומר על גרם המדרגות, שיש עוד מדינות בדרך ככל הנראה, ולכן התעניינו בעניין הזה. כמו שאמרנו, הסכם השלום שהולך להיחתם כאן באיחור קל בלוז, הולך להיחתם כאן גם הסכם שלום עם איחוד האמירויות וגם הצהרת שלום עם בחריין, עם שני שרי החוץ של המדינות שיגיעו לכאן, ירדו כאן ממרפסת טרומן בעוד זמן קצר למטה אל רחבת הדשא, שם תתבצע החתימה עצמה. בועז. כן, דיברו שם באולפן על הכמות של אנשים שנמצאת כאן, נמצאים כאן כלי תקשורת מכל העולם, אנחנו רואים כלי תקשורת מבחריין, איחוד האמירויות, ההתלהבות שלהם בשידור עם הקשר עם ישראל, ועל זה צריך לשים את הדגש, לראות איך מדינות ערב מתרגשות מאוד עם הקשר הזה עם ישראל. וכאן בבית הלבן ראינו גם בחדר הסגלגל ממש לפני זמן קצר את הקשר החם והטוב בין ראש הממשלה נתניהו לטראמפ, האווירה הנינוחה, החברית, האווירה הזאת שמעצרת. בועז, אתה שומע אותנו? והסכם שלום בזה אחר זה. בועז, שומע? אני רוצה לשאול אותך ואת ליטל, ראיתי שראש הממשלה מפנה את הנשיא טראמפ לשאול את ליטל שמש שאלה, אבל לפני זה הוא לא היה מרוצה, היה שם התפרצות של עיתונאים מישראל, אולי תספרו לנו מה היה שם בפנים. כן, תראה שתשמע, אתה יודע, השאלות הרגילות החמוצים נקרא לזה, F-35, הדברים שכבר טראמפ ענה ושמע, והתייחס לזה רק בימים האחרונים, וזה הדברים ש... מן הסתם הוא ידע שתשאל, וגם ראש הממשלה ככה רמז לו שזה כיוון אחד של התקשורת הישראלית, כך... אז בואו תעשו לנו סדר בבקשה בדברים הנאמר שם. כן. תעשו לנו בבקשה סדר, מה נאמר שם? כן, דונלד דיבר למעשה על ה... כן. רק אם אפשר בקונטרול לסגור לנו את המיקרופונים שלא נשמע אותנו באוזן, אנחנו נודה מאוד. שומעים עד לפה אתכם. ברור. כן ליטל, כן ליטל, בבקשה. אני פשוט אוציא את האוזניה. אוקיי. כן, כאמור, אנחנו נסכם את מה שהיה שם בחדר הסגלגל. דיבר דונלד טראמפ על העובדה שהגיע הזמן לשים סוף למלחמות. הוא אומר, אפילו ראש הממשלה נתניהו, גם נתניהו כבר שבע ממלחמות, יצר, אתה יודע, כל העיתונאים הגיבו בצחקוק קל. מה שנקרא שלום תמורת שלום, ראש הממשלה נתניהו דיבר שם לאורך כל הדרך על הדבר הזה. הוא הצהיר שיהיו עוד מדינות בדרך, הוא ניסה בצורה אלגנטית להתחמק מהסוגיה הזאת של ה-F-35, הוא גם אומר שהוא לא זונח את הסוגיה הפלסטינית. כלומר, הוא אומר, אני עדיין רוצה להביא שלום בין ישראל לפלסטינים, תוכנית טראמפ עדיין על הפרק, אבל אני כרגע שם את זה בצד לטובת שלום חשוב יותר, לטובת שלום שהוא בטוח יותר, כך הוא אומר שם. כן, שלום שמביא שלום, כי הוא מדבר בפירוש של מדינות נוספות שיגיעו. כן. אוקיי, אז רק מה לוז, אם אתם שומעים אותנו, מה קורה עכשיו? כן, אנחנו מחכים לפתיחת הטקס כאן. קצת התאחר, לוח הזמנים, אבל בשורה התחתונה זה הולך לפי הסדר. הפגישות שהיו קודם עם שרי החוץ, הפגישה בין נתניהו לטראמפ, המפגש הזה קודם והצהרה בחדר הסגלגל, וממש בדקות הקרובות אמורים לפתוח כאן את הטקס הרשמי וההיסטורי הזה. כן, צריך גם לומר, ממה שאנחנו הבנו מפמליית ראש הממשלה, הנאום של ראש הממשלה נתניהו צפוי להיות קצר באנגלית, בשילוב של כמה מילים בערבית, אני מניחה שגם יהיה שם סלאם עליכום ועוד כל מיני ברכות בערבית, אבל הנאום צפוי להיות באנגלית, לא ארוך, הוא יישא כאן דברים, אני מניחה שגם שרי החוץ, אני מניחה שגם דונלד טראמפ יישא כאן דברים, זה מה שצפוי להיות, לא טקס ארוך במיוחד, אבל בהחלט, בהחלט מרגש. שמש, בועז גולן, אתם יודעים מה? אני מקנה בכם, נראה מדהים ומעניין. תודה רבה, אנחנו נחזור אליכם, השר אמיר אוחנה, תגובתך, אתה רואה את זה, תגיד, צובט הלב שאתה לא נמצא שם? בוודאי, זה רגע היסטורי שאני חושב שכל אחד היה רוצה להיות נוכח בו, אבל אני כן רוצה קצת להגיד למה שאמר חברי היקר דני דיין קודם, אני לא הייתי אומר שזה סוף הסכסוך הישראלי-ערבי, מוקדם להכריז על הקץ הזה. היום הזה יבוא, בעיניי, כשלא תהיה עוד תקווה
לשכנים שלנו שיהיה אפשר לעקור אותנו מכאן. כשאני אומר מכאן זה לא יהודה ושומרון בלבד, זה יפו ועכו וחיפה. גם אם ערב הסעודית תלך איתנו, ויש לך את המפרציות ומצרים וירדן ואולי מרוקו ואומן וסודן ואינדונזיה, תשמע, מה שהוא אומר לך בעצם, שהעולם הערבי הגדול עושה איתך שלום, ויש לך את הסכסוך פה. זה לא רק זה, אתה בונה פה ברית אסטרטגית בסגנון נאטו, זה הסעודים אומרים. הסעודים מדברים על ברית בסגנון נאטו. תראו, אני חושב שהנקודת המפנה הזאת, שבה עוד ועוד מדינות ערביות מבינות שישראל היא לא האויב, אלא להפך, ישראל יכולה להיות בת ברית מפני מי שהוא באמת האויב, זה איראן, כן? זה דבר אדיר, זה דבר שיתרום המון למדינת ישראל. אבל לא הייתי אומר סוף הסכסוך הישראלי. אפשר משהו על הקורונה? עדיין לא, בבקשה, ודאי. תגיד, אתה תומך בסגר? כן. אפשר להגיד לך משהו כאזרח הארץ הזאת? שאתה לא. שאתה לא. אני לא מבין את המשמעות של זה. מה יקרה עוד חודש? מה האסטרטגיה? אני אסביר, יש אסטרטגיה. תסביר. קודם כל, בוא נתחיל מזה שאנחנו בכל יום מאבדים למעלה מ10 אנשים. זה הממוצע המתים היומי מקורונה. תחשוב שמחבל מתאבד היה נכנס לפה ומתפוצץ כל יום, יום אחרי יום, גם שבתות וחגים, והורג למעלה מ10 אנשים. היינו מקבלים את זה ב... לא, אפשר לסחוב. למה אנחנו מקבלים את זה בסלחנות? כי הוא מתפוצץ בבית אבות ולא בגן ילדים. לא, לא נקבל זאת בסלחנות. המספרים עומדים על למעלה מ4,000 נדבקים ביום. אין מדינה בעולם שהצליחה לטפל בקורונה בלי סגר כללי בנתונים דומים. אין מדינה. עכשיו, מה יקרה אחרי שבעזרת השם אנחנו נשמור ונקפיד ונצליח לרדת לרמת תחלואה של כמה מאות? יש מנגנון, מה שלא היה בסבב א', מנגנון קטיעת שרשרות הדבקה, פיקוד העורף, למעלה מ1,000 מתשאלים, מתחקירים אפידמיולוגיים, שאנחנו יכולים להגיד בסבירות גבוהה מאוד, שיביאו לשמירת התחלואה ברמה הנמוכה שלה, ולכן הסגר, עם כל המחירים, ויש מחירים כבדים מאוד לסגר הזה, אבל אתה צריך לשלם אותם בכל מקרה. מוטב עכשיו, כשהשפל הכלכלי, בגלל תקופת החגים, הוא למטה, ולא כשאנחנו בשיא ה... בסדר. בואו רק ניתן שני עדכונים. אחד שטראמפ אמר בין היתר, הייתה לי שיחה עם מלך סעודיה, דברים חיוביים מאוד יקרו. והדבר השני, שאמרת שהאקדח במערכה הראשונה יורה בשלישית, מי יהיה בטקס, כמו שהיו הבחרנים והאמירתים. נכון, גם אריה אמר את זה, נכון. ואני מבין שהשגריר בפועל של סודן בארצות הברית הגיע לטקס. אז זה הדבר הבא כנראה. בבקשה, דוקטור קידר. תראה, דובר פה על ברית נאטו והכל. בוא תבייס אותנו קצת, בסדר? בדיוק. כן, אנחנו שמחים איתם. אנחנו שמחים, אתה תבייס אותנו. אני רק מודיע לך, שאם יביאו לנו כוסית לחיים, אתה לא מרים לחיים. בדיוק, אתה לא תקבל. רק תרשימו שהשמאל מתוק והימין חמור. בדיוק, לא, זה לא יאמן. ארי, תפסיק מה, אתה לא שמאל, די. אני מרכז, אני חד משמעית. הוא המרכז הקיצוני. היה פה האנלוגיה לנאטו. יופי. אבל אל תשכחו שזה שהייתה נאטו לא פירק את ברית ורשה. וככל שברית נאטו התחזקה, ברית ורשה הייתה יותר מסוכנת. בסוף היא התפרקה. מה אני אומר? כן, מול הברית... בסוף היא התפרקה, דוקטור קדר. היא נפלה בגלל סיבה אחרת. נפלה! כשאיראן תיפול, אני אהיה איתך. אבל זו הסיבה שהברית הזו קמה. אבל רגע, חכה. ברית קמה מול איראן. אנחנו היום מרכיבים, נגיד, את הברית הזאת, ישראל, סעודיה, אמירויות, בחריין, מצרים, ירדן, יופי. מה יש מצד שני? אפס. לא, ברור. זו הסיבה שהיא קמה. יש לך פה קואליציה נורא ואיומה. עכשיו אני אומר לך, כבר הרגע, שאנחנו יושבים פה וחוגגים את הבלגן שהולך שם בוושינגטון, בלי מסכות, יושבים אנשים. אני אומר לך, יושבים, אם זה בטהרן, או זה בבגדד, או בדמשק, או בביירות. אבל זה חלק מהעניין, זה ברור. יושבים אנשים ומתכננים מה לעשות לך ולי. ברור. למה כדי לפתוח? דובר שאולי היום יהיה פיגוע, אגב. דובר שאולי איראן תעשה פיגוע היום. אני אומר לך, הדבר הזה לא מביא לנו פה פרחים ופרפרים. אבל אף אחד לא אמר את זה, אבל בדיוק הפוך. אבל לא, אבל מה שקורה הוא... זה השלום המציאותי. כמה זמן הקדשתם בתוך התוכנית החשובה הזאת, ומאז שפתחתם את האולפן הפתוח, לדבר גם על הבעיות והאתגרים. וזה האתגר הזה... עכשיו זה הזמן לדבר על הבעיות והאתגרים? זה האתגר... חותמים הסכם! חותמים הסכם! אומר לך, השר אוחנה, עד היום חתמנו שתי הסכמים ב-30 שנה. אתה יכול לתת לנו את זה, אתה יכול לתת לנו את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לדעת למה, האם יש הסכם סודי שדן בסיפור הפלסטיני, והאם יש פה אותיות קטנות. זאת אומרת, דפוס קטן. למה? כי עד עכשיו לא גילו לי מה יש... אני יכול לספר לך, אני יכול לגנות לך. מה אתה יודע? שכן. שמה? אני אגיד לך, יש הסכם, הסעודים התנו את ההגעה, שכשמשלחת ישראל הגיעה לאמירויות,
ונציג של MBS או MBS בעצמו, נדמה לי, נפגש עם קושנר. כל הסיפור להתניע את המשך המהלך, גם עם בחריים וגם עם ערב הסעודית בהמשך, ומדינות ערב, זה היה שממשלת ישראל תצטרך לדחות את הנושא של הריבונות לטווח, אני אקרא לזה, איך נקרא לזה סרוכנה? לטווח מסוים. אתה מאשר או מקריש את מה שאני אומר? אין לי מושג. לא יודע. אני אומר שבקור בחריש. אני יכול להגיד לך בגלל. אני אומר שבקור בחריש. אבל האם יש שם משהו חזרה על מה שאמר נתניהו בנאום בר אילן, שהוא בעד הקמת מדינה פלסטינית? הדבר הזה, לדעתי, בעיה גדולה מאוד. את זה אני לא מכיר. אוקיי, אז בואו, בסדר, בסדר. רק אני אגיד בהערת אגב, שאני שומע כל הזמן, זה גם טיעונים שאני שומע בשמאל, אני שומע את זה גם באולפנים, אבל זה מדינה פלסטינית, וזה לא ריבונות, וכל הדברים האלה, וכל החביצות הזאת. זה קצת צר לי שאתה נמצא בפינה הזו דווקא היום, כי נתניהו דיבר כבר בבר אילן, בנאום בר אילן על מדינה פלסטינית. ללא סמכות, ללא דיון, ללא מדברים על המפה. ראינו את המפה של טראמפ, בהסכם של טראמפ, ומדובר על פירוז עזה ופריקת חמאס ממשפו. בסדר, שמעתי. פירוז עזה. שמעתי. בוא נשמע את הארץ. אז ככה. אין חיה כזאת. רגע, דוקטור קדם. היא נותנת. אין חיה כזאת. התקוטטנו, אני רוצה לתמוך בך קצת. תודה. אבי, מה אתה עושה? אני פונה לך כדי שתעזור לנו. בדרכי שלי. בוא, למה אני כל כך מאושר? כי אני באמת מאמין שהשלום הזה הוא שלום מרכזי. הוא לא, הוא ודאי לא שמאל, אבל הוא גם לא לגמרי ימין. ולכן, בוא נבין מה המשמעות, רק תראו את התמונה, איזו תמונה יפה, אמיצה. אגב, 27 שנים בדיוק אחרי ההסכם ההוא, שהוביל לנסיגות, לפיצוצי אוטובוסים ולהרוגים, נדמה לי שההסכם הזה הוא אחר, כולנו נסכים על זה. ארי, בבקשה. הרעיון הוא חוויה מתקנת. חוויה מתקנת. אבל עכשיו בוא אני אגיד לכם בכל זאת למה... מייק פנס, אגב, רואים, ואת קושנר, כן, בבקשה. למה אני מציע, כאילו, מה הנקודה שכדאי לכם, אנשי הימין, להיות ערימה? אחד, הסיכום הוא חד משמעי שהסיפוח נדחה בהרבה זמן, ושהוא לא יקרה בלי אישור אמריקאי. שתיים, אין ספק שאנחנו נראה בחודש הקרוב את עניין המטוסים וכל מיני דברים כאלו מתקדמים. זאת אומרת, יהיו פה דברים שלא יהיה כל כך קל לבלוע אחרי הטקס הרגיל, אבל אני רוצה להגיד לכם את הנקודה המרכזית. הנקודה המרכזית היא שאל תתבלבלו. הערבים, השינוי הגדול הוא שהערבים המתונים אומרים, אנחנו לא מוכנים להיות שפוטים של הפלסטינאים. אנחנו, נמאס לנו מאבו מאזן, לא פחות, זה הצד השני הוא, הם יחכו שאבו מאזן ירד מהבימה, ואז הם יחזרו בדרכם שלהם לנושא הפלסטיני. עכשיו, אני חי עם זה בשלום מצוין. אני חושב שזה לא יהיה פתרון שתי המדינות כמו שחשבו עליו, ולא יהיה 67 ולא יהיו הדברים האלו. אבל אני מציע לאנשים בימין להיות ערוכים לזה שהשלב הראשון, פה קודם מלקקים את, מבחינתכם, קודם מלקקים את הדבש, ואחר כך יקרה משהו אחר, משהו נוסף, שהוא לא יהיה חזרה לשלום של השמאל, אבל הוא יהיה יותר מורכב. אני רוצה להזכיר לך שאמרו את זה עם העברת השגרירות האמריקאית לירושלים, אמרו את זה עם ההכרה ברמת הגולן, בינתיים אנחנו מלקקים דבש ועוד דבש ועוד דבש. אז בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, אדוני השר, ברשותך, הממשל הכניס להסכמי הנורמליזציה עם בחריין והאמירויות, סעיף שלפיו יתאפשר לעולי רגל משתי המדינות האלה להגיע לירושלים ולהתפלל במסגד אל-אקצא במסגרת חופש הפולחן שישראל מעניקה לבני כל הדתות. בכך הכיר הממשל האמריקני בריבונות של ישראל בירושלים, בהר הבית ובמקומות הקדושים לאסלאם. האם החופש הזה יהיה לכל בני הדתות? האם אתם תשמרו א' על זכות של היהודים להתפלל בהר הבית, ב' על הזכות של האמירתים והבחרנים להתפלל למרות הסירוב האיומים של הפלסטינים? פתווה. קודם כל אני מניח שזה יגיע לקבינט המדיני-ביטחוני ונדון בזה, אז אני לא רוצה להגיד לכם עכשיו מה יוחלט. אני תומך בדבר הזה. ואני תומך כמובן נלהב גם בזכותם של יהודים על הר הבית, ואנחנו למעשה בפריחה מהבחינה הזאת, יותר ויותר יהודים עולים להר הבית, סרוכן, אנחנו רוצים לעשות הפסקה קצרה. ואתה תבטיח, את זכותם להתפלל של האמירתים והבחרנים מול האיומים של הפלסטינים? עוד פעם, אני מניח שזה יובל לדיון בקבינט המדיני-ביטחוני, אני לא רוצה להבטיח כבר עכשיו. אנחנו חייבים לצאת לפרסומת רק קצרה, תכף הטקס מתחיל, אנחנו נהיה פה יחד. ערוץ 20 מעביר לכם בשידור ישיר את הטקס המרגש, ויצאנו גם המשמח של חתימת הסכם השלום המיוחד הזה. פרסומת קצרה וחוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. מה העניינים? מה קורה? תראו מה קורה. אתה חוגג? תגידו, הוא אומר לי, אתה עכשיו תחזור, אני בא?
תחגוג, תחגוג. אני חוגג. לא רואים שתי מכנסיים קצרים, לא מכבד את המעמד. תראה, צריך לשים כוכבית. אני מסכים עם הרמיזות של ארי שביט, וגם של מוטקה קדר. הנה, אני רוצה ריבונות גם. מותר לי יום אחד לחגוג שחוטפים פה עושים שלום? אני בכלל באתי כי הבטיחו לי שמרימים פה לחיים. זה אינון, אינון. אתה לא יודע מה קרה, אינון נפסיק לשתות. אתה לא מבין, אל תיקחו את זה ברצינות. מוטקה קדר, אתה, בוא, אתה שם לנו... דוקטור בשבילך. מה זה, פרופסור? לא נולד. האמת, איש בקי וגם מכובד ומקובל בעולם הערבי. תשמע, אתה שומע את השר אוחנה שמדבר על הר הבית. מה אתה אומר על הדברים האלה? דבר ראשון, מי שיקבע מה שקורה בהר הבית, עדיין, לפי המצב החוקתי בישראל, זה בגץ. המשטרה הולכת ואומרת, אנחנו רוצים שקט, והשקט ייווצר רק באלף, בית וג', ובגץ נותן לזה את הסטמפלה, וככה אנחנו מקבלים שקט בהר הבית, כי המשטרה רוצה לחזור הביתה בשלוש. אוקיי. זה הסיפור. אמרנו את זה. אמרנו את זה. כשהכנסת הבאה, אינשאללה, תעביר את פסקת ההתגברות, ואז יהיה אפשרות גם לממשלה באמצעות נציג. הסעודים רוצים שליטה בהר הבית? לא. הם יבואו אם אנחנו נזמין אותם. ואתה צריך להבין את הסיפור של הר הבית. אוקיי, בוא, אני עוצר אותך כי הטקס מתחיל. טוב, הם יצאו החוצה. כן, רק שתדעו שמצד שמאל פה נמצא החדר הסגלגל. אנחנו נמצאים באזור של גן הוורדים. רגע, זה שר החוץ. מי זה... מי זה שם איתם? אנחנו רואים את הנשיא טראמפ ואת ראש הממשלה, שני האחרים. עומד שם, עומדים שם שני בחורים, לא יודע, הצטרפו לתמונה, קצת, אתה יודע. תכף תחכה, הוא מוביל אותם, תכף מגיעים לעוד מסדרון. זה הסדף שמוביל לחדר הסגלגל. במקום נציגי ערוץ הסטרים. הנשיא טראמפ, לצערנו הרב, אתה ואני היינו צריכים לעמוד שם. ונתניהו לא שומר על מרחק. פה, אתם לא יודעים מה קורה, יש פה גינה. כל העיתונאים רומסים אחד את השני להשיג זווית צילום יותר טובה. יש את השמאל טוב. שימון, אבל מה שכאן קרה, אין פה את האירוע שנשיא ארצות הברית קושר את העניבה של ראש ממשלת ישראל. ומה זה אומר לך? אני מעדיף את זה על פני קשר שאחרי זה חנק אותנו, אם אתה מבין למה אני מתכוון. כל מה שלא קרה בטקס ההוא מבשר טובות. אני חושב שזה טקס בלי גלביות. כן, אני חשבתי שיהיו פה גלביות. חכו, חברים. זה לא זה בלי גלביות. חבר'ה, גם בתל אביב וגם בירושלים ובמדינת ישראל בכלל, אתם תראו, גלביות, הנה, אתם רואים את העיתונאים, אתם רואים פה הם מתגודדים, עומדים, תכף הם יצאו אלינו. אסור להתגודד. פה זה משהו מיוחד. אני חייב להגיד שחשבתי שיהיו עוד יותר אנשים. לא, אבל יש עניין של לא מאשרים, בגלל הקורונה, לא מאשרים אנשים. אין כיסאות, פעם היה כיסאות שם תמיד. יפה מאוד. אנחנו נמשיך את הדיון, כי אנחנו רואים שזה עוד לא התחיל. אני רוצה להמשיך איתך, דוקטור קדר. דיברת על ערב הסעודית, אילון שאל אותך אם הם רוצים, אמרת לא, ואז אמרת שליטה, שמחכים... שליטה בהר הבית. בהר הבית, ואז אמרת שהם חכים שיזמינו אותם. הם, יש להם בעיה עם הר הבית, מכיוון שהר הבית מהווה תחרות למכה ומדינה. וזה הבעיה שלהם, ואם הם יהיו בהר הבית, הם ינסו להוריד את המשמעות ואת ההוה התקשורתי שהפלסטינים הצליחו לעשות במשך שנים. נו, זה אינטרס שלנו. זה אינטרס ישראל. לא, אבל זה יסבך אותם עם העולם האסלאמי. שיהיה מאחורי הפלסטינים. מה אתם מנסים פה? זה מאבקים שאין לך... הם כבר התחילו במאה השביעית. לא, אבל להוריד את קרנה של אל-אקצה, זה דבר שהוא אינטרס ישראלי. בוודאי שהוא אינטרס ישראלי. תשמע, אל-אקצה המקורי בכלל לא היה בירושלים. טוב, בואו נעבור לליטל שמש. אנחנו רואים את התמונות, אבל לא שומעים את הקולות. ליטל שמש ובועז גולן, אלן, תעדכנו אותנו בבקשה מה קורה שם. כן, כן, אז ממש בעוד מספר דקות יחל טקס החתימה, כולם, כל האורחים כבר התבקשו כאן לשבת. אפשר לראות אגב גם את החלוקה כאן על מדשאה מחולקת למעין קפסולות, אבל ממש 50% מהאנשים חובשים אותי מסכות, 50% לא אותי מסכות. בארצות הברית זה הפך להיות כמעט עניין פוליטי, מי שמצדד בדונלד טראמפ לא בהכרח אותי מסכה. גם פה. ואמרנו גם בתחילת יום השידורים הזה שהבית הלבן לא ביקש, לא הכריח אנשים לעשות מסכה, אלא רק נתן המלצה. זה המצב כאן כרגע, כולם כבר ישובים, מחכים שהמשלחות יגיעו. ליטל, אני אמור שאת מצליחה לסיים או לתת לנו את הדיווח, כי לפי מה שראינו בחדר הסגלגל, את שומעת אותו נחשב הרבה יותר טוב, היה נדמה שיש דחיפות ויש שם עיתונאים שעושים כל מיני דברים, או שאני מגזים. לא, לא הבנתי את השאלה, שמעון. השאלה היא, האם העיתונאים הישראלים מכבדים את גודל האירוע ומתחברים אליו, או שהם מביעים את מחאתם או את חוסר שביעות רצונם, גם כלפי נשיא ארצות הברית וראש הממשלה.
תשמע, אנחנו ראינו את כל הבלגן סביב הנסיעה הזו של ראש הממשלה עוד טרם יציאתו מהארץ. אני חייבת להגיד שאני קצת הופתעתי כשראיתי את ההתעסקות במה מגישים במטוס, והאם נתניהו מגיע במטוס פרטי או לא, כש... כן, אמרתי לכם שיש בעיה, אתם רואים? אמרתי לכם שיש עיתונאים שקופצים שם, אני לא רוצה להגיד שמות. השר אוחנה. כן. אתה מתעדכן, אני רואה במה שקורה. האם בעיניך זה באמת... אני בחדשות ערוץ 20, יש עדכון יותר טוב למה שקורה מאשר כאן. ינון אמר לי להגיד לך את זה, אתה מבין? לא, ראיתי רק רכילות קצת בטוויטר. תגיד לי, אתה מקבל, האם אתה מקבל דיווחים, ראש הממשלה מעדכן את הממשלה, הוא מעדכן אתכם, אתה שומע מאחורי הקלעים? לא, מה שקורה... זה הצגה של איש אחד. לא, א', זה הצגה של איש אחד, צריך להגיד את זה. ראש הממשלה מנהל את האירוע הזה לאורך שנים, זה לא דבר של החודשיים האחרונים. יחד עם נוספים, שותפים במוסד, טוני בלר לקח חלק גדול. במלל. במלל, אבל זה בהחלט נתניהו מוביל את האירוע הזה. אנחנו עדיין לא ראינו את ההסכמים, זה כך גם מקובל, כלומר, קודם הטקס, החתימות. תגיד, יש ממשלה... רגע, רגע, זה מובא לממשלה, ולמרות שנתניהו איננו חייב, הוא אמר, אני אביא את זה גם לכנסת. מה בעיניך צפרדע? מה הדבר שראש הממשלה יביא בהסכם הזה? ואתה תגיד, אדוני, עם כל הכבוד, ואני רוצה ותומך בך ותומך בזה, זה בעייתי מבחינתי. אני לא רוצה להתייחס לצפרדיה, כי צריך להסתכל על הכל כמכלול. בוודאי, אני לא יודע מה יש שם, אבל יכול להיות שיש דברים שאני אוהב יותר או אוהב פחות. אבל כשאתה מסתכל... אתה תהיה מוכן להסכמה, להקמת מדינה פלסטינית? אני באופן אישי חושב שלא. חושב שהקמת מדינה ערבית 22 במספר איננה... הפתרון לסכסוך שלא התחיל ב-67, הוא התחיל לפני 67. 64 נדמה לי, הוקם אש"ף, תקן אותי... הארגון... חרקת תחריר פלסטין הוקמה ב-64, ואם אתה שואל על פתח, זה עוד ב-59. יקירי, אתה יודע ערבית? 1920, פרעות... הצהרת בלפור. לא, לא, הוא מדבר על התנועות הלאומיות. תגיד, יש תחושה של ממשלה, או שזה כזה... אתה מרגיש, יש אחדות בתחושה, או שזה משהו נורא גדול? בוא נאמר, ממשלת המעבר הייתה הרבה יותר אפקטיבית בעיניי מהממשלה הנוכחית שהיא ממשלת אחדות. זה נובע לדעתי מהעובדה שאנחנו אחרי 3 מערכות בחירות קשות, מדממות, שבהן התקטשנו, ועכשיו אנחנו רוצים ללמוד לעבוד ביחד. זה לא קל. זה לא פשוט. והממשלה מאוד גדולה. אף צד לא רצה את זה, להפך. אנחנו היינו הנמסיס הגדולים של כחול לבן, רק לא ביבי. אני שמעתי שגורמים בכחול לבן מדברים על כך שלא מדובר פה באיזה יום היסטורי עם משמעות גדולה מדי. אתה עכשיו מכיר כאלה דברים? אתה... דיברת על חמוצים קודם, אז אני מניח שגם בכחול לבן יש חמוצים. אני דווקא שמעתי גם אחרים שכן מדברים על גודל השעה. הייתי במקום, ראיתי את אורית פרקש מתראיינת, אני חושב שהיא דיברה יפה, ויש בוודאי גם נוספים. אין מחלוקת שזה יום היסטורי. המחלוקת היא בעצם בין אלה שאומרים מוטב היה לו מישהו אחר היה מביא את זה, ולא נתניהו, לבינינו שאנחנו אומרים שאין מישהו אחר שיכול היה להביא את זה, זולת נתניהו. ארי שביט. קודם כל שוב, אני לא רוצה, הרגע הוא רגע חגיגי, אני לא רוצה להיכנס לקטנות, ואני חושב שהייתה ביקורת מוגזמת על נועל קבלת החלטות, אני חושב שכן היו פה פגמים, אני חושב ששרי הממשלה היו צריכים לראות את ההסכם הזה, הוא אומר בכנות, הוא לפעמים... בסדר, אז אני אומר, לא היה צריך... עכשיו, שוב, הייתה ביקורת חמוצה לא מוצדקת, כי כל המהלכים הגדולים, יצא לי כבר להגיד את זה, נעשו בדיסקרטיות ובסודיות. בישראל אי אפשר לעבוד אחרת. בגין עשה את זה, רבין לא ידע על ההסכם שמובילים אותו אליו. ראש הממשלה בעצמו. בדיוק. אבל אגב, גם באוסלו הטקס היה, ורק אחר כך שרי הממשלה ראו את ההסכם. אני חושב שהיה יותר בריא אם הייתה לכם ישיבה דיסקרטית ביניכם, אבל אין בישראל דיסקרטיות. וזה מביא אותנו לעניין שיותר, תשמעו, מה קורה פה? ועם הקורונה ועם הכל, תראו מה קורה פה. כלפי חוץ אנחנו בעוצמה מדהימה, אנחנו עם הערבים מצליחים להסתדר בגלל העוצמה הזו, ואת עצמנו אנחנו אוכלים בוקר בערב. זאת אומרת, הטקס הזה מחדד את הפער המדהים בין, אני אומר, ההצלחה הישראלית אדירה שבלעדיה זה לא היה קורה, העוצמה שיש לנו, לבין העובדה הזו שאנחנו באמת... טוב, אנחנו רואים עכשיו את הקהל נעמד, כנראה הכניסה של המנהיגים תכף תתבצע כל רגע, אנחנו רואים אותם למעלה שם. ליטל, שומעת אותנו? הנה, אנחנו רואים את השר נתניהו ומנהל את טראמפ. כן, האמת היא שאתם רואים קצת יותר טוב מאיתנו, כי אנחנו כאן עומדים מאחורה, כל המוזמנים נעמדו למעשה, מקבלים כאן את שר נתניהו ומלניה טראמפ. כן,
כן, אנחנו יכולים לראות גם את בשורה הראשונה, גם את יאיר ואבנר, שהיה ספק בהתחלה אם יגיעו, לא יגיעו. גם הם נמצאים כאן עם המשלחת, כולם הם בהתרגשות מאוד גדולה. אנחנו צריך לומר, ממש קרובים מאוד למדרגות שעולים לבית הלבן, וממש בשניות הקרובות יחל הטקס, הנה. The President of the United States, accompanied by the Prime Minister of the State of Israel. His Highness, the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the United Arab Emirates, and the Minister of the Foreign Affairs of the Kingdom of the United Arab Emirates, כן, נכנסים עכשיו, and the Minister of the Foreign Affairs of the Kingdom of Bahrain. הנשיא האמריקני דונלד טראמפ, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שר החוץ של האמירויות עבדאללה בן זייד, ושר החוץ של בחריין עבד אל עטיף אל זיאני. אנחנו רואים אותם יורדים ממרפסת טרומן, כשהנשיא דונלד טראמפ נעמד שם, ייתן כמה מילים. כן, הם נעמדים לצידו, נעמדים לצידו. Thank you very much. Please. תודה רבה. בבקשה. תודה. The First Lady and I are honored to welcome to the White House Prime Minister Netanyahu את ראש הממשלה נתניהו, ראש ממשלת ישראל, והגברת נתניהו. תודה רבה לכם על שבאתם. And Foreign Minister Abdullah Bin Zayed. Abdullah Bin Zayed. United מאיחוד האמירויות. UAE, thank you very much. UAE, תודה רבה לך. ושר החוץ, אבדול עזיף, אלזני, מבחריין. תודה רבה. Thank you very much. תודה רבה לכם. We're here this afternoon to change the course of history. אנחנו עומדים לשנות את מהלך ההיסטוריה לאחר עשרות שנים של מחלוקות וסכסוך. אנחנו עומדים על סיפו של שחר חדש למזרח התיכון, הודות לאומץ הרב של המנהיגים של המדינות. אנחנו צועדים צעד עצום לכיוון עתיד שבו בני כל האמונות ומכל הרקעים יחיו יחד בשלום ובשגשוג. לפני כמה דקות, האנשים הנכבדים הדים הללו יחתמו על ההסכמים בין ישראל, הסכם שלא היה כמו יותר מרבע מאה בהיסטוריה של מדינת ישראל. היו קודם לכן רק שני הסכמים קודמים, ועכשיו השגנו בתוך חודש אחד בלבד עוד שניים, ועוד רבים יבואו בעקבותיהם. Israel, the United Arab Emirates, איחוד האמירויות ובחריין יקימו שגרירויות, יחליפו שגרירים ביניהן ויתחילו את שיתוף הפעולה והעבודה המשותפת כדי לשתף פעולה במגוון הרחב של המגזרים, תיירות, בריאות, ביטחון. הם יעבדו יחד, הם ידידים. ההסכמים ואברהם נותנים גם למוסלמים בכל רחבי העולם לבקר באתרים ההיסטוריים שבישראל ולהתפלל שם בחופשיות במסגד אל-אקצא, שהוא המקום השלישי בקדושתו בעולם האסלאם. Together these agreements will serve יחד as ההסכמים הללו ישמשו כבסיס לשלום מקיף בכל האזור כולו, דבר שאיש לא חשב שהיה בגדר האפשר, ובוודאי לא בימינו אנו, אולי בעוד כמה עשרות רבות של שנים. מתבסס על אחריות וידידות הדתית. האורחים הנכבדים מישראל, מאיחוד האמירויות ומאחריין, מבחריין, אני מברך אתכם על ההישג הנפלא הזה. ברכותיי. I also want to thank Vice President Mike Pence. אני רוצה להודות גם לסגן הנשיא מייק פנס. תודה רבה לך מייק. Secretary of State Mike Pompeo. שר החוץ מייק פומפאו. מייק, תודה רבה לך. National Security Advisor היועץ רוברט אובריין. רוברט, תודה לך. מיסטר ג'ארד קושנר, ג'ארד, תודה רבה, תודה גדולה.
Ambassador Brian Hook. השגריר בריאן הוק, תודה רבה לך, בריאן. Thank you. תודה. And Avi Berkowitz. ואבי ברקוביץ', אבי, תודה רבה לך. I also want to give a very special thanks. אני רוצה להודות במיוחד גם לשגריר הנפלא, דייוויד פרידמן, השגריר של ארצות הברית בישראל. That's a very great group of people, great group of patriots. זו קבוצה נהדרת של אנשים, אנשים שהם פטריוטים ועבדו כל כך קשה ורצו כל כך שהדברים יתקיימו, ואיש לא העלה בדעתו שזה יקרה, והם היו בטוחים שזה יקרה. אני רוצה שוב להודות לכל האנשים הללו מקרב ליבי. במשך דורות, אנשים, תושבי המזרח התיכון, עוכבו על ידי יריבויות, שקרים, בוגדנות וכל מיני דברים שמנעו מהם להתקדם. למעשה, השקרים שאמרו שהיהודים והערבים הם אויבים ושמסגד אל-אקצא היה תחת מתקפה מתמדת, כך הם אמרו. השקרים הללו עברו מדור לדור ולמעשה אלו מעגל של טרור באזור ובכל העולם כולו. ההסכמים הללו מעידים על כך שאנשים משתחררים מן הגישות של העבר וחותמים היום על התחלה במסע חדש, ויהיו עוד מדינות שמאוד מאוד בקרוב יבואו בעקבות המנהיגים הדגולים הללו. אנשי המזרח התיכון לא יותירו עוד לשנאת ישראל לשמש כתירוץ לרדיקליות, לקיצוניות מסוגים שונים, ולא יאשרו יותר לגורל של האזור הנהדר הזה להתעכב. במסע הראשון שלי מחוץ לארצות הברית כנשיא, אני ביקרתי 54 נציגים בערב הסעודית, והמסר שלי להם היה מאוד פשוט. קראתי למדינות המזרח התיכון להשים בצד את האויבות, להיות ביניהם, להתאחד יחד כדי להשיג את המטרות הנעלות של ביטחון ושגשוג. הצעתי את הידידות של אמריקה, את הסיוע של אמריקה, אבל אני אומר בבירור שמדינות האזור היו צריכות להחליט איזה עתיד הן רוצות לילדיהן ולבני משפחותיהן, וגם בשביל המדינות שלהן. איש לא יוכל לעשות את הבחירה הזאת במקומם. הם היו צריכים לעשות זאת בעצמם. היום העולם רואה שהם בוחרים בשיתוף פעולה על פני סכסוך, ידידות על פני שנאה, סגסוג על פני עוני. הם בוחרים בעתיד שבו הערבים, הישראלים, יהודים, נוצרים, מוסלמים, יחיו יחד, יתפללו יחד ויחלמו יחד, צד בצד, זה עם זה, בהרמוניה, בשלווה. שוב אני רוצה לברך את אנשי מדינת ישראל, אנשי איחוד האמירויות ואנשי ממלכת בחריין. יברך אלוהים את כולכם, זהו יום נהדר לעולם כולו, יום בלתי יאמן, זו הזדמנות נהדרת, ואני רוצה להודות לכל חברי הקונגרס על כך שבאו הנה, סנטורים, חברי קונגרס, אנחנו מאוד מודים ומעריכים, כולם רצו להיות כאן, זה יום חשוב מאוד לעולם, זה יום חשוב מאוד לשלום. לפני שהצדדים יחתמו על ההסכם, אני רוצה לבקש מבנימין נתניהו, ואחריו שר החוץ של איחוד האמירויות ושר החוץ של בחריין, לשאת כמה מילים. תודה רבה לכולכם. Our dear friend President Trump. ידידי היקר הנשיא טראמפ. הגברת הראשונה מלניה טראמפ. Thank you for hosting me. תודה רבה על כך שאתם מארחים אותי, את רעייתי שרה, ואת המשלחת שלנו כולה ביום היסטורי זה. אני רוצה להודות לשר פומפאו, לסגן הנשיא פנס, אובריין, ואנשים אחרים, ג'רד קושנר, לסה פרידמן, והשגריר פרידמן ואנשים נוספים, סנאטורים, חברי קונגרס, השגריר
הישראלי, אהרן ברומר, והעמיתים מאיחוד האמירויות ומבחריין, וכל האנשים הנכבדים שהתכנסו כאן ביום שטוף שמש זה, אני רוצה לבטא את רחשי תודתי בשם כל הישראלים שעבדו ועמלו במשך שנים, לפעמים באקלים הרבה פחות שטוף שמש, כדי להביא את היום הזה לכולנו. Ladies and gentlemen, גבירותיי ורבותיי, אדוני הנשיא, this day היום הזה הוא למעשה אבן דרך בהיסטוריה. הוא מבשר עידן חדש לשלום. במשך עשרות שנים העם היהודי התפלל למען שלום. במשך עשרות שנים המדינה היהודית התפללה למען שלום. ולכן היום אנחנו מלאים בהכרת טובה עמוקה שכזאת. אני רוצה להודות לך, הנשיא טראמפ, על המנהיגות ההחלטית שלך. אתה עמדת ללא פשרות לצידה של מדינת ישראל. אתה התעמתת באומץ רב עם הטירנים של הטרור, ואתה הצעת חזון ריאלי לשלום בין הישראלים והפלסטינאים, ואתה טיווחת בצורה מוצלחת בהסכם שאנחנו חותמים עליו היום, הסכם שיש לו תמיכה באמריקה, בישראל, במזרח התיכון, ולמעשה בכל העולם כולו. אני רוצה להודות לנסיך הכתר מוחמד בן זייד מאיחוד האמירויות, ולך השר החוץ עבדאללה בן זייד, אני רוצה להודות לכם. I thank you both for your wise להודות לשניכם על מנהיגותכם הנבונה ועל כך ששיתפתם פעולה עם ארצות הברית ועם ישראל כדי להרחיב את מעגל השלום. אני מוקיר תודה למלך חמד מבחריין, ולך ולך שר החוץ עבדול לטיף אלזיאני, על כך שהצטרפתם אלינו, הצטרפתם כמנהיגים שמביאים תקווה לכל בני אברהם. To all of Israel's friends in the Middle East, לכל הידידים של ישראל במזרח התיכון, אלה שאיתנו היום ואלה שיצטרפו אלינו מחר, אני רוצה לומר לכם, אסלאמו עליכום, שלום עליכם בערבית, שלום הוא אומר גם בעברית. And you have heard from the president, ואתם שמעתם מפי הנשיא שהוא lining up למעשה more and more countries. This מחזיק בקנה במרכאות עוד ועוד מדינות. זה דבר שלא עלה על הדעת רק לפני שנים אחדות, אבל בעזרת הנחישות, הדרך הטובה שבה נעשה השלום, השגנו את ההישג הזה. תודה רבה לך, אדוני הנשיא. Ladies and gentlemen, גבירותיי ורבותיי, the people of Israel, תושבי מדינת ישראל מכירים היטב את מחירה של המלחמה. אני אישית מכיר את מחירה של המלחמה. אני נפצעתי במהלך קרב. חייל קרוב מאוד אליי מת בזרועותיי. אחי יוני איבד את חייו בעת שהוביל את החיילים שלו להציל באנטבה את בני הערובה שהוחזקו על ידי מחבלים. הוריי התאבלו מאוד על אובדנו של יוני, ולמעשה זה נמשך עד ליומם האחרון. ובמשך השנים, כאשר באתי לנחם את המשפחות של החיילים שנפלו בקרב וקורבנות הטרור, ראיתי אותו צער, אותו יגון ושכול פעמים רבות, ולכן אני כל כך נרגש להיות כאן היום. לאלה שנושאים את פצעי המלחמה, הם מוכירים את ברכות השלום. והברכות של השלום שאנחנו מכריזים עליו היום יהיו עצומות.
ראשית, מכיוון שהשלום הזה בסופו של דבר יתרחב ויחיל גם מדינות ערב אחרות, ובסופו של דבר הוא עשוי לסיים את הסכסוך הישראלי ערבי פעם אחת ולתמיד. Second, הדבר השני, מכיוון שיש יתרונות כלכליים רבים של השותפות שלנו ויחושו בהם בכל האזור והם יגיעו לכל אחד ואחד מן האזרחים שלנו. והדבר השלישי, מכיוון שאין זה רק שלום בין מנהיגים, זה שלום בין עמים. הישראלים, אנשי האמירויות והבחריינים כבר מחבקים זה את זה. אנחנו להוטים להשקיע בשותפויות עתידיות בשגשוג ובשלום. אנחנו כבר התחלנו לשתף פעולה במלחמה בקורונה, ואני בטוח שיחד אנחנו יכולים למצוא פתרונות לרבות מן הבעיות שמכות באזור שלנו וגם מעבר לו. כך שחרף האתגרים הרבים והקשורים, הקשיים הרבים שכולנו ניצבים בפניהם, חרף כל זאת, הבה נעצור לרגע כדי להעריך את היום הנהדר הזה, להעריך בעין. הבה נתעלה מעל כל מחלוקת פוליטית, הבה נשים את כל הציניות בצד, הבה נחוש ביום הזה את דופק ההיסטוריה, כי זמן רב לאחר שתיעלם המגפה, השלום שאנחנו מכריזים עליו היום יתמיד. גבירותיי ורבותיי, אני הקדשתי את חיי להבטחת מקומה של ישראל בין העמים, להבטיח את העתיד של המדינה היהודית האחת והיחידה. כדי לבצע את המטרה הזאת, לממש את המטרה הזאת, אני רציתי שישראל תהיה חזקה, חזקה מאוד, כי ההיסטוריה לימדה אותנו שכוח מביא איתו ביטחון, מביא בעלי ברית, ובסופו של דבר, וזה דבר שהנשיא טראמפ אמר שוב ושוב, בסופו של דבר חוזק מביא שלום. המלך דוד ביטא את האמת הזאת לפני אלפי שנים בבירת הנצח שלנו ירושלים. התפילה שלו שנמצאת בספר שכתב למעשה מהדהדת מן העבר ומובילה אותנו אל העולם העתידי. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. והוא מתרגם את זה לאנגלית. May God bless his people with peace. Mr. President, אדוני הנשיא, distinguished guests, אורחים נכבדים, השבוע יחול ראש השנה, יום השנה החדשה היהודי, ואיזו ברכה אנחנו מביאים לשנה החדשה הזאת. ברכה של ידידות, ברכה של תקווה, ברכה של שלום. תודה רבה. Ladies and gentlemen, His Highness, the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the United Arab Emirates. Mr. President, אדוני הנשיא, Mr. Prime Minister, אדוני ראש הממשלה, and my friend Abdel Latif Zayani, distinguished guests, אורחים נכבדים, סלאם עליכם ורחמת אללה וברכת. סלאם עליכם ורחמת אללה. Let me start by conveying the best regards אמסור את הערכה של המנהיגות והעם של איחוד האמירויות, ובמיוחד של מוחמד אל-זייד. כולכם מכירים את שמו. I'll continue my speech in אני אמשיך את נאומי בערבית, ואני בטוח ש תהיה תרגום לערבית. אקפל יום, אמד יד סלאם, ואסתקבל יד סלאם. אני לא מתרגמת מערבית. נקול פי דין אסלאמי. אנחנו אומרים בדעת האסלאם. אללהומת סלאם, ומנק סלאם. ממך השלום ואליך השלום. ולמחת עם הסלם מבדע אסי. ולכן המבדא תתחקק פעלא, עندما תתחול אל האפעל. העקרונות מתבצעים כאשר. והנחן ליום, נשהד פעלא,
אנחנו רואים כאשר נתניהו בפועל מפיץ תקווה בעולם. אני ניצב כאן כדי להושיט יד לשלום ולקבל בחזרה יד לשלום. אנחנו אומרים, אלוהים, אתה השלום וממך נובע השלום. החיפוש אחר השלום הוא עיקרון חשוב, עיקרון שממומש כאשר הופכים אותו מהלכה למעשה. היום אנחנו כבר עדים לשינוי בלב של המזרח התיכון, שלום אשר ישלח שלום תקווה לכל העולם כולו. لم تكن هذه المبادره ممكنه لولا جهود فخامه الرئيس الامريكي دونالد ترامب والفريق الذي سعى بجد هاي هو لو هي متكائن له المعمصين של ترامب وهنا لابد لي ان اشير الى صديقي وزير الخارجيه مايك بومبيو انا خايف جام لاصبيع على خبيري مايك بومبيو كبير مستشاري الرئيس الامريكي وكل المخلصين ويعصيم של ترامب الذين سعوا لتحقيق هذا الانجاز الكبير اشير اشكيو معمص كده لاغبيت ايروازي היוזמה הזאת לא הייתה מתאפשרת בלי המאמץ של הוד מעלתו הנשיא דונלד טראמפ והצוות שלו שעבד ברצינות רבה, עבד קשה כדי שכולנו נגיע ליום הזה, ובמיוחד עמיתי מזכיר המדינה ושר החוץ מייק פומפאו וג'ארד קושנר היועץ המיוחד לנשיא ארצות הברית וכל אלה אשר אימצו את תהליך השלום, אשר התאמצו כדי לממש ממש את ההישג הגדול הזה. תודה לכולכם. דוד רייס, الوزراء الاسرائيلي. החגיגה. מה אמרתי? شكرا لك على اختيارك السلام ووقف ضم الاراضي الفلسطينيه مما يعزز ارادتنا المجتمع لتحقيق مستقبل افضل للاجيال القادمه. Your Excellency Prime Minister Benjamin Netanyahu, ראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש ממשלת מדינת ישראל, תודה רבה על כך שבחרת בשלום ועל כך שעצרת את הסיפוח של שטחים פלסטינאיים, החלטה שמחזקת את הרצון המשותף שלנו להשיג עתיד טוב יותר לדורות הבאים. סעד الحضور نشهد اليوم فكرا جديدا سيخلق مسار افضل لمنطقه الشرق الاوسط في معاهده السلام هذه تعد انجازا تاريخيا لكل من الولايات المتحده الامريكيه ودوله اسرائيل ودوله الامارات لن يتوقف اثرها الايجابي بل اننا نؤمن بان ثمارها ستنعكس على المنطقه باسرها فكل خيار غير السلام سيعني دمار وفقر ومعاناه انسانيه ان هذه الرؤيه الجديده التي بدات صفها هيرس واسفن لمستقبل منطقه مليئه بالطاقات الشابه نحن רוצים לראות עתיד באזור מלא באנרגיה של בנב الجميع يتطلع الى خلق مستقبل كולם רוצים לראות עתיד טוב יותר לאזור. גבירותיי ורבותיי, אנחנו עדים היום למגמה חדשה אשר תיצור נתיב טוב יותר למזרח התיכון. הסכם השלום הזה שהוא הישג היסטורי לארצות הברית של אמריקה, מדינת ישראל ואיחוד האמירויות, ההסכם הזה ימשיך להשפיע בעתיד, ואנחנו מאמינים שהדבר ישתקף בדורות הבאים בכל האזור. כל אופציה אחרת פרט לשלום למעשה תביא לידי הרס, סבל אנושי ועוני. האזון הזה, החדש הזה, מתחיל לקרום עור וגידים כאשר אנחנו נפגשים מלאים באנרגיה, מלאים במרץ. זאת לא סיסמה שאנחנו מנפנפים בה למטרות משחק פוליטי. אנחנו רוצים עתיד משגשג ובטוח יותר לכולם. في زمن يسود فيه العلم يتطلع شباب المنطقه ليكونوا جزءا من هذا الحراك الانساني وكم يسعدنا ان تكون الامارات جزءا من قوه الدفع هذا نحو الاستقرار ونمو الطاقات البشريه في مقاربه حضاريه جديده تفتح ابواب الفرص على مصراعيها ليستفيد منها محبي السلام والازدهار والمستقبل فمجتمعاتنا اليوم تمتلك مقومات التنميه الانسانيه الحديثه من بنية تحتية واقتصاد متين وإنجازات علمية تؤهلها للنهوض بمستقبل الشرق الأوسط.
At a time when science is prevailing, the region's youth are looking forward to taking part in this great humanitarian movement. We are pleased that the United Arab Emirates will be part of the momentum towards stability and the growth of human potential in a new civilized approach that opens wide the doors of opportunity for those who look forward towards peace, prosperity and the future. Our society today assists the foundation of modern human development, יסוד של התפתחות אנושית כגון כלכלה והישגים מדעיים ותשתיות. וכל הדברים הללו יאפשרו למדינות לקדם את עתיד המזרח התיכון. ודליל הדיה מועהדה, אלתי נווקע אליום פי לבית אל-אביד, חייתו שתדל פי תאריך אל-אינסני מנארה מודיעה לכל מוחבי סלאם. ובנסבה לנה, فان هذه المعاهده ستمكننا من الوقوف اكثر الى جانب الشعب الفلسطيني وتحقيق اماله في دوله مستقله ضمن منطقه مستقره ومزدهره تاتي هذه المعاهدات العربيه التي وقعت مع اسرائيل في العقود الماضيه كخطوه ولبنه مهمه للمستقبل حيث الهدف من هذه المعاهدات هو العمل نحو الاستقرار والتنميه The United Arab Emirates believes that the role of the United States in the Middle East is positive, and this belief is evidenced by the accord that we are signing today at the White House, for which you have taken the lead, and will remain the beacon in history for all peace-loving people around the world. And as for us in the United Arab Emirates, this accord will enable us to continue to stand by the Palestinian people, to realize their hopes and independent state with a stable and prosperous region. עצמאית באזור יציב ומשגשג. ההסכם הזה מתבסס על ידי הסכמים קודמים שנחתמו על ידי מדינות ערב ומדינת ישראל. המטרה של כל האמנות וההסכמים הללו היא להביא לשגשוג ושלום. الذي يعاني من تداعيات كورونا عززت بلدي التزاماتها تجاه المبادئ الانسانيه التي ارساها مؤسس دوله الامارات الشيخ زايد الذي علمنا بان وقوف جانب مع الاخر اي ما كان اي من كان هذا الشخص مهما كان انتمائه العرقي او الديني هو واجب انساني ومبدا راسخ In this difficult year, when the world is suffering from the repercussions of the COVID-19 pandemic, my country, the United Arab Emirates, has reinforced its humanitarian commitments established by our nation's founding father, Sheikh Zayed, and he taught us that to stand by people without regard to their humanitarian or ethnic affiliation is a humanitarian and استطاعت بلدي أيضا في هذه الظروف الصعبة أن تطلق مسبار إلى المريخ إن مسبار الأمل في الحقيقة يمثل أمل بأن منطقتنا قادرة على النهوض والتقدم إذا تبنت الحكومات والشعوب العلوم وبعد أن أرسلت الإمارات رائد الفضاء هزاع المنصوري العام الماضي إلى محطة الفضاء الدولية وأطلقت محطة سلمية للطاقة النووية جاءت هذه الاتفاقية لتفتح آفاق أوسع لسلام من شامل في المنطقة During this difficult time, the United Arab Emirates, my country, was able to launch a probe into Mars. Indeed, this is hope that our region is capable of advancement and progress. If governments and people embrace science, after the United Arab Emirates sent astronaut Hassan Mansouri last year as the first Arab Emirates, astronaut Rishon, as the astronaut Rishon, the Arab Rishon, who came to the Khalal, and he launched תחנת כוח חדשה. הדבר הזה פתח שוב סיכוי לשלום ושגשוג במזרח התיכון. إن السلام يحتاج إلى شجاعة وصناعة المستقبل تحتاج إلى معرفة والنهوض بالأمم يحتاج إلى إخلاص ومثابرة لقد أتينا اليوم لنقول للعالم إن هذا نهجنا السلام مبدأنا ومن كانت بدايته صحيحة ستكون إنجازاته مشرقة بإذن الله
שוכר ג'זילה. Thank you, Mr. President. תודה רבה לך, אדוני הנשיא. גבירותיי ורבותיי, השלום דורש אומץ, ועיצוב העתיד דורש ידע. ההתקדמות, הקדמה של בני אדם דורשת כנות והתמדה. באנו לכאן לומר לעולם כולו שזאת הגישה שלנו, ושהשלום הוא העיקרון המנחה אותנו בפעולותינו. אלה שעושים את הדבר, שזורעים בצורה נכונה, יקצרו גם הכל בחסדי האל. תודה רבה. Ladies and gentlemen, the minister of the foreign affairs of the kingdom of Bahrain. של ממלכת בחריין. Mr. President. אדוני הנשיא. First lady. הגברת הראשונה. Prime Minister. ראש הממשלה. Ladies and gentlemen. גבירותיי ורבותיי. Good afternoon. אחר צהריים טובים לכם. היום today is a truly historic occasion. היום הוא יום היסטורי באמת ובתמים, רגע של תקווה והזדמנות שנפתחת בפני כל עמי המזרח התיכון, ובמיוחד למיליונים שעליהם נמנים הדורות הצעירים שלנו. ההצהרה התומכת בשלום בין ממלכת בחריין ומדינת ישראל היא למעשה צעד היסטורי בדרך לשלום אמיתי ובר קיימא, ביטחון ושגשוג בכל רחבי האזור ולכל מי שמתגורר שם, בלי קשר לדת, למוצא אתני או לאידיאולוגיה. For too long. במשך זמן רב מדי, המזרח התיכון עוקב על ידי סכסוכים וחוסר אמון, ונגרם כך הרס בל יאמן, ונמנע הפוטנציאל של דורות רבים של מיטב הצעירים שלנו, המבריקים שבהם. היום אני משוכנע שיש לנו ההזדמנות לשנות את הדברים. Today's declaration ההצהרה של היום התאפשרה בזכות אומץ והתמדה ומחויבות של הוד מעלתו המלך חמד אל קייפה, אשר בתמיכת אנשי בחריין עצמה הגן על והיא הגן מיסד וקידם את הרוח הוותיקה של דו קיום והרמוניה השוררת בבחריין, והייתה לו ההבנה להכיר בכך ששיתוף פעולה אמיתי הוא האמצעי הטוב ביותר להשיג שלום ולהגן על זכויות חוקיות לגיטימיות. Thank you, Your Majesty. תודה רבה, הוד מעלתך, על ה כך, על כך שדאגת לשלום באזור המבוסס על אמון, כבוד והבנה בין כל הדתות, בין כל הגזעים ובין כל העמים. לחברינו באיחוד האמירויות, אני מברך אתכם על הסכם השלום שלכם שנחתם היום, הסכם עם מדינת ישראל. הוד מעלתו השייח מוחמד בן זאייד הראה כושר מנהיגות עצום וגם חזון להשגת עתיד בהיר יותר לאזור שלנו. For the state of Israel, למדינת ישראל ובראש הממשלה נתניהו, אנחנו מקדמים בברכה ואנחנו מעריכים את הצעדים הללו שאתה וממשלתך נקטתם, ואנחנו יודעים ששלום בר קיימה ובטוח יכול להתאפשר רק על ידי הסכם שיגן על הזכויות של עמים וארצות באזור. In particular, ובמיוחד אני רוצה לבטא את ההוקרה העמוקה שלי לנשיא דונלד טראמפ. And his administration. ולממשל שלו. אדוני הנשיא, המנהיגות שלך והמאמצים הבלתי נלאים שלך הביאו אותנו הלום ואפשרו להפוך את השלום למציאות.
And to Secretary Pompeo, ולשר פומפאו, היועץ הבכיר ג'ארד קושנר, והנציג המיוחד, אבי ברקוביץ', אשר... And others, many others. וגם אחרים, רבים אחרים, אשר... נימשו את המנדט שניתן להם במיומנות רבה. גבירותיי ורבותיי, ההסכם של היום הוא צעד ראשון וחשוב, ועכשיו מוטל עלינו לעבוד באופן מאוד פעיל ונמרץ כדי להביא לשלום וביטחון שהעמים שלנו ראויים להם. שלום מקיף, צודק ובר קיימה, פתרון שתי מדינות לסכסוך בין הישראלים והפלסטינאים, זה יהיה היסוד, התשתית לשלום שכזה. אנחנו הוכחנו היום We have shown today הוכחנו היום שנתיב שכזה הוא בגדר האפשר, ואפילו מציאותי, מה שרק חלמו עליו לפני שנים אחדות, הפך עתה לדבר בר השגה. ואנחנו יכולים לראות לנגד עינינו הזדמנות פז לשלום, ביטחון ושגשוג לאזור כולו. הבה נתקבץ יחד ובעזרת שותפינו הבינלאומיים, הבה לא נחמיץ אף רגע ללכוד את ההזדמנות הזאת בעודה כאן. תודה. אוקיי, תמו הנאומים. תמו נאומים, תם הטקס החיצוני, אנחנו תכף ניכנס פנימה ויהיו חתימות. ינון מגל, דווקא אני רוצה לשאול אותך, התרשמות שלך. תשמע, זה אירוע מרגש, זה אירוע שבסוף יש לו משמעות גדולה. אתה מסתכל ואתה אומר, זה אירוע מכונן במזרח התיכון. אתה יודע, אני למדתי מזרח תיכון באוניברסיטה באבונותיי, ואנחנו למדנו על תהליכים גדולים, אתה יודע, מי הצהרת בלפור, והסכם סייקס פיקו, ותוכנית החלוקה, והקמת המדינה. זה אירוע היסטורי. הנקודות שאתה שמת לב. אני רוצה, אם אתה יכול בבקשה להתייחס למה שראש הממשלה אמר, שאוסלו זה שלום של מנהיגים, ופה מדובר על שלום של העם. אוקיי, קודם כל בוא נאמר ככה, השלום גדול ממשתתפיו והטקס גדול מנאומיו. לא ראינו פה משהו מסעיר מבחינת הנאומים, זה היה משהו קצת מייגע. לא מפחית במאום מהחשיבות הדרמטית, באמת של, ואני חושב שבאמת יש פה הפתח בעצם לנסות לעשות את זה הפעם נכון. לעשות שלום ליטל. אמיתי, מחובר למציאות, והחמאס לכן מאתגר אותנו, אנחנו מתחילים את ההתמודדות. ליטל, אנחנו איתך. תכף נדבר על האירועים בדרום, כן. כן, כן, שימון וינון, יכולנו לראות את המנהיגים יורדים עכשיו ממרפסת רומן לעבר השולחן שעליו הם חותמים. ליטל, ברשותך, אני עוצר אותך רק להגיד שהיו כמה רקטות בדרום ויש שם כמה נפגעים קל, עד כמה שאנחנו מבינים. אחד בינוני יכול להיות, אבל אוקיי, תמשיכי. הרצחנות הפלסטינית ממשיכה גם ברגעים ההיסטוריים האלה. זה כרגיל, אין שום חדש. כן, ליטל. נכון, אנחנו יודעים שיש פצועים, אנחנו גם לא ראינו אף אחד מעדכן. ראש הממשלה בנימין נתניהו עדיין, הוא עוד לא מעודכן שהיו רקטות לעבר הדרום, אבל עכשיו אנחנו יכולים לראות את ארבעת המנהיגים חותמים על ההסכמים. כמו שאמרנו, הסכם שלום עם איחוד האמירויות והצהרת שלום עם בחריין. לא כל הנספחים נמצאים עדיין בהסכמים האלו, כלומר יהיו נספחים עוד לחוזים האלו שיחתמו בהמשך, אבל כרגע הם חותמים על ההצהרות האלו. יכולנו לשמוע את הדיבור, את העקיצה, אם תרצו, על עניין הסיפוח. הזכיר את זה שר החוץ של איחוד האמירויות שהסיפוח נדחה, אבל צריך להסתכל כרגע על התמונה הכללית יותר, והיא שהסכמי השלום הללו עם איחוד האמירויות ועם בחריין התקבלו בשוויון נפש בעולם הערבי. הפלסטינים לא הצליחו להרוס את המסיבה, לא הצליחו לגייס תמיכה נגדית, לא בליגה הערבית ולא ברחוב. וכרגע אנחנו באמת רואים כאן חגיגה של ממש, בטח ובטח כשאנחנו יודעים שיש עוד מדינות שעומדות להצטרף לגל השלום הזה.
ליטל, מה צפוי לנו אחרי החתימה הזאת? תם הטקס? או יש עוד איזה אירוע תרבותי, הופעות? קוקטייל, מסיבה. קוקטייל אולי, עם פול קוקטייל אולי שם, משהו. הם מוסלמים. אתה לא מגיש... קוקטייל של קוקה קולה. לא, דיברנו על פרוץ. אינון שותה רק פרוץ. אינון זה רק פרוץ. לא, תפוחים. אז אחרי החתימה המרגשת הזו, הם צפויים המנהיגים להתכנס לכדי ארוחת צהריים חגיגית. זה מה שצפוי להם היום. מאוחר יותר הלילה, ראש הממשלה ימריא חזרה לישראל. אז רגע, מה, פה תם הטקס? שנבין. כן, טקס... לא רוצה. לא רוצה. ליטל, אני לא יודע מה את מבינה, אינון מחכה שדונלד טראמפ יעבור אליו בשידור ישיר, כי אינון למגל למד מזרח תיכון. כמה חודשים למדת? שלוש שנים. שלוש שנים, אוקיי. ליטל שמש, וושינגטון, הבית הלבן, אם יהיו עוד התפתחויות, אנחנו נשמח לחזור אליך. תודה רבה. ארי שביט, התחלת להתייחס לנקודות של הסכם השלום, אנחנו נמשיך לראות את התמונות האלה, בבקשה. תראה. זאת, יש משהו לא, לא בהפקה פה שאני חושב, קודם כל, אני מאוד מוכסב שאין גלביות. כאילו, הכל, כן, הכל, זה הכל, נכון. זה בעצם גם היה. שמתם לב שאנשים באו עם שמלות בסגנון אוריינטלי. הם היחידות שנתנו... אוקיי. אבל אולי יש בזה משהו. תשמע, מה העניין פה? זה באמת, זאת ברית של המודרנים. זה ברית של ערבים. אני אומר, אלו ערבים שחיכינו להם 100 שנה. זה ערבים שלא עסוקים באתוס שלילי, לא עסוקים בשנאה, הם רוצים את העתיד שלהם, והם מבינים שהעתיד של הילדים שלהם כרוך בילדים שלנו. אז זה צירוף מדהים, שכמו שאמרנו הערב, ומותר להגיד את זה שוב, של ההצלחה הגדולה של ישראל, של 100, 120, 150 שנה של ציונות מצד אחד, ומצד שני ששינוי אמיתי שסוף סוף קרה בעולם הערבי. ובמובן מסוים, אם אתה רוצה, יש פה אפילו כמעט שמעון פרס, עליו השלום דיבר על שלום חדש, מזרח תיכון חדש, זה קורה בדרך הפוכה משהוא הלך בה. זה לא הולך דרך העניין הפלסטיני. עכשיו תגיד, פרס דיבר על מזרח תיכון חדש, נתניהו עושה מזרח תיכון חדש. אני נותן קרדיט לכולם. בעצם מה זה אומר? זה אומר שהחלק של להאמין שיש שינוי ומודרניזציה ואהבת חיים שתביא לשלום היה נכון, הדרך אשף ואבו מאזן וערפאת היא נכשלה, וכל הטקס הזה הוא ניסיון לעשות חוויה מתקנת לטקס ההוא מלפני 27. בעצם להתחיל, הייתי אומר ככה, במשפט אחד אתה רוצה, השלום הישן מת לפני כבר הרבה זמן, ופה אנחנו מתחילים שלום חדש. האם הוא יצליח או לא, אני באופטימיות זהירה עם כל המודעות למזרח התיכון, אבל יש פה התחלה מרגשת לישראל והתחלה מרגשת למזרח התיכון. זה נהדר. עשר אוכנה, אני רק רוצה לשאול אותך, אני רוצה להגיד לך שתוך כדי שאנחנו מדברים, זה לא נהוג לעשות, אבל אנחנו נעשה את זה. אנחנו חושבים שיונית לוי אומרת, תוך כדי השידור, רק בואו נזכיר שהיו לנו מדינות שמעולם לא היו אותנו במלחמה. כלומר, חברים, בואו... לא, חשוב גם, לדעתי חשוב להזכיר שזה לא שלום וזה נורמליזציה. וגם הניירות ריקים, וגם... F-35. וגם התפיסה הסביבתית, אני לא יודע. והפלסטינים. ומה קורה בכלל עם הים התיכון? טוב, אני גאה היום, אני גאה היום מאוד להיות שייך למחנה הימין. אני חושב שכל מי שייך למחנה הימין צריך להיות גאה מאוד, כי בניגוד למה שאומרים וטוענים, כאילו הימין מחרחר מלחמות, ואם הימין לא יהיה שלום, הסכמי השלום המשמעותיים ביותר של מדינת ישראל היו תחת שלטון הימין. המלחמות הקשות ביותר שהיו לישראל היו תחת שלטון השמאל. ואני רוצה להגיד עוד מילה על מייק פנס, כי הזכרנו אותו קודם, ראינו אותו קודם, גם הנשיא הזכיר אותו קודם. אני זוכר, זכיתי להשתתף בכנס של איפק בוושינגטון, מיד אחרי, הכנס הראשון שהיה אחרי בחרותם של הנשיא טראמפ ושל מייק פנס, והיה לו נאום מרשים מאוד שם, ואני זוכר איך הוא הסתיים. הוא אמר, תחת כהונתו של דונלד ג'יי טראמפ ושלי, אם העולם לא ידע שום דבר אחר, הוא ידע את זה. America stands with Israel. אמריקה ניצבת לצד ישראל, והיום אנחנו רואים מימוש מדהים, של ההבטחה מדהים, הזאת. מדהים. ואנחנו נראה את זאת גם בעתיד. זה לא יאמן, זה פשוט נהיה לנו נס עם הדונלד טראמפ הזה. זה האמריקאי הזה, חבר'ה. האיש הזה, שאתה יודע, אף אחד לא הבין איך הוא הגיע לבית הלבן. האיש הזה פשוט הוא בשורה אדירה למדינת ישראל. זה דבר מדהים. רצית שתי הערות קצרות. דבר ראשון לארי. המדינה המודרנית הזאת, שהחבר שלה באו עם עניבות והכל, אם אתה תשב במונית ותתנשק עם אשתך, אתה והיא הולכים לכלא.
אוקיי? לא אמרתי מדינה ליברלית, אמרתי מדינה מודרנית. אז זה תרגיע, דבר ראשון. דבר שני, אז אתה עכשיו בא להגיד לנו שמה. וזה ברוח מה שאמר כבוד השר. השר החוץ של האמירויות אמר שם משהו שלדעתי צריך היה להקפיץ כל מי שמבין ערבית. הוא דיבר על מועהדה. מועהדה זה משהו בין ברית וחוזה. למרות שאיתיפק, שזה בדרך כלל עושים, זה הסכם. וכל מי שקצת יש לו השכלה במשפטים, יודע מה ההבדל בין הסכם לבין ברית, זה הדבר החזק. והוא דיבר על מועהדה. שזה אומר? שזה משהו מרמה הרבה יותר גבוהה של מחויבות. באמת? הדבר הזה משך את האוזן, ולדעתי עוד ידברו על זה. מועהדה? מועהדה. רגע, אתה אומר שבעצם הוא ידיר, הוא העלה את זה? אני מצטער לחזור עצמי, החמיצות בשמאל היא כלום לעומת החמיצות הזו בעיר. לא, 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 לא. אני אומר את זה לטובה. מה שטוב. אני לא אומר את זה לטובה. אתה אומר שזו המילה משמעותית. ארי, ארי, סליחה, אני אובייקטיבי, וכשאני אומר לך משהו, אז אני אומר לך מתוך... אז אתה אומר שזה ביטוי עמוק יותר. כן, כן, עמוק יותר. זה ביטוי יפה, שאני אוהב לשמוע אותו. זה יותר מחויבות. אז אני חוזר בי ואני מתנצל. חוזר בי ואני מתנצל. אני זה ביטוי להבנה. לכן אני אומר, אני רוצה כן להגיד משהו, להמשיך את מה שאמרת לגבי מה שנתניהו אמר. למה יש פה הזדמנות כל כך גדולה? כי זה שלום שונה מכל הסכמי השלום. כי הסכמי השלום עם מצרים היו ביסודם קרים, ועד היום אין לנו הסכם שלום חם עם עם. הסכם השלום עם ירדן, שהוא אסטרטגי, זה ברית של 100 שנים, יש לו את כל המורכבות עם האוכלוסייה. פה יש אנשים שהם פוטנציאלית חברים אמיתיים שלנו. הם, החברה אלו, כשהם יגיעו הנה, הם ישתלבו בגוש דן, באופן בלתי רגיל, זאת אומרת, הם יזמים, הם מחפשים, ולכן המודרניות היא נורא חשובה, ברור שהם לא דמוקרטיה. אין בעולם הערבי מדינה אחת שמשלבת חירות וסגסוג. אבל יש פה התפתחות מדהימה, והעובדה שהם פונים אלינו, כמו שאמרתי, א', כברית מול איראן והקיצוניים, וב', ברית ללכת אל העתיד. ולכן יש פה משהו באמת מאוד מרגש ומבטיח, שצריך לראות שהקיצוניים המטורפים לא יעשו. אנחנו רוצים לעצור רגע את השידור המיוחד והמספר שלנו, כי בכל אופן המציאות של אותם ערבים, מקבנו של אלה שלא רוצים לעשות שלום, ואלה לצערנו הפלסטינים, או כמו שקוראים להם פלסטינים, ערב טוב לפרשן הביטחוני שלנו, קובי פינקלר. קובי? קובי? כן, אני שומע. תעדכן אותנו, בבקשה. כן, מה קרה בדרום? כן, קודם כל, חמישה לפחות שיגורים מרצועת עזה לעבר שטח ישראל, רקטה אחת יורתה מעל שמי אשקלון, אבל רסיסים של רקטות נוספות פוגעים בשני בני אדם באשדוד, גורמים לפציעה של אחד באורך בינוני, עוד אחד באורך קל. מערכת הביטחון עדיין שוקלת בדקות האחרונות כיצד תהיה התגובה. אני ממש שוקלת, כיוון שעדיין אפילו נתניהו לא הותקן בפרטים הראשונים הללו, צריכה לקבל איזושהי החלטה. אני רוצה לספר לכם שרק היום הייתה הערכה במערכת הביטחון שהשקט ברצועת עזה ומרצועת עזה יימשך לפחות עד סוף אוקטובר. זאת הייתה הבטחה של העזתים לקטרים מקבלת 30 מיליון הדולר רק לפני פחות מחודש ימים, ולכן ההתחייבות שלהם היא נקרסה ברגע אחד, ואפשר להבין על מה האמונה. אם נסכם את הדברים, בהחלט ערב שהיה צפוי, אבל לא בצורה כזאת. חשבו ביהודה ושומרון תהיה איזושהי התפרעות, איזושהי התפרצות, אבל הנה ראינו פחות חמישה שיגורים מרצועת עזה, אחת יורתה, אבל בהחלט שני פצועים. זה חייב את צה"ל להגיב הלילה ובמלוא התגובה, במלוא העוצמה. מיד נתניהו מדבר עם שר הביטחון, שהוא למעשה ראש הממשלה עכשיו בפועל, ולא רק ראש הממשלה החליפי, הם יצטרכו לקבל החלטה כיצד מגיבים ואיך. האם, קובי פינקלר, האם ישראל הרשמית מוציאה הודעה או תגובה למעשה הזה שאני מניח שכולנו ברור שהכוונה שלו היא פשוט לטרפד את הטקס החגיגי? להפריע לו, כן. ישראל מוציאה הודעה בתגובות הודעת דובר צה"ל, לפני זמן קצר יורטו, נשמעו בשמי הארץ, כמה, בשמי דרום הארץ, כמה וכמה שיגורים. כפי שאמרתי, את הפרטים הטכניים נתתי. תשמע, צה"ל הוא לא דובר מדינת ישראל. אני לא קיבלתי אישור ולא קיבלתי שום מידע רשמי מפמליית ראש הממשלה, גם לא משקת שר הביטחון. שר הביטחון עצמו עקב במשך כל היום אחרי כל מה שנעשה בפיקוד המרכז. אני מניח שגם הגורמים עכשיו מעדכנים אותו, אבל בהחלט צריכה להיות התייעצות רבת משמעות, האם וכיצד מגיבים. אנחנו עושים יומיים לפני ראש השנה, זה משמעותי, לאורך כל השנים זה הייתה חשיבות לכך, הייתה לך חשיבה, האם פועלים באזור החגים, ולילה כזה, כשיש לישראל פצוע בינוני, וגם פצוע,
וגם ירי בכלל מרצועת עזה לעבר מדינת ישראל הריבונית. רק היום שמעתי את בני גנץ מדבר על חיזבאללה, שאם יראה, אם יתקפו אותו ולא עצמה, נראה, זאת תהיה התמונה גם ברצועת עזה. קובי פינקלר, תודה. יפה מאוד, קובי פינקלר, ושנה טובה לך. ברוך ידן, ידיד, הפרשן שלנו לענייני ערבים, ערב טוב. תגובות אצל הפלסטינים. ובכלל בעולם הערבי? אוקיי, בוא נתחיל. אחמד טיבי, אין שלום ללא סיום הכיבוש. עאידה תומא, מנהיגים רעים בעסקת נשק. רגע, אחמד טיבי שוב? לא יהיה שלום ללא סיום הכיבוש. הוא נמצא עדיין שם. אוקיי. עאידה תומא סלימן, מנהיגים רעים בעסקת נשק. ככה נתניהו וטראמפ. איימן עודה, עסקת נשק היסטרית ולא שלום היסטורי. ומתן שחאדה, כנ"ל, פתרון רק עם הפלסטינים. שימו לב שהצבע, שהשיגור של הטילים ברצועת עזה תוזמן לנאום של האמירתי, לא של נתניהו ולא של טראמפ. אתה חושב שזה מכוון בדיוק לאמור שלו, אלא לנאום שלו, עובדה, ונגיד לא לנאום של הבחרני? עובדה, זה תוזמן ממש בתחילת דבריו של האמירתי. אוקיי. לחלוטין תוזמן אל מול זה. קודם לטקס, אומר שר החוץ בן זייד, מערכת יחסים קבועה, מועהדה שפירושו התחייבות. דוקטור קדר אומר פה, אני רוצה שנתעכב על זה, שהמועדה הזאת זה קצת יותר, זה לא איזה סתם חוזה. זה מחויבות עמוקה יותר. יש פה... איתיפק או מואפקה, זה נייר, מועדה זה מחויבות. זה אמיתי יותר. זה למעשה, כן. אוקיי, יש לנו תגובות מירדן, מצרים, מדינות בסביבה? בוא נראה, התקשורת המפרצית, שלום שלא מתוך מלחמה, כלומר מונח אחר לשלום תמורת שלום. בתקשורת המפרצית, נוכחות עלובה מאוד של מאות בלבד בכל ההפגנות הפלסטיניות היום, רמאללה, שכם, עזה. בסעודיה מבליטים את דברי נתניהו על קשרים חזקים, השגריר הסודני נוכח, סייב עריקת אומר, אני לא בטוח שהאמירטים והבחרנים כבר לא חתמו על סיפוח שטחי המדינה. ברוך ידיד, נעצור לרגע, כי אנחנו רוצים לחזור לוושינגטון, ליטל שמש ובועז גולן. מה קורה שם עכשיו? התקרבתי. כן, התקרבתם? הוא אמר לו שהוא התקרב. כן, אנחנו מרוגשים כאן, אני חייבת לומר, מגודל המעמד, מהעובדה שאנחנו זוכים לסקר כאן כזה אירוע מרגש, להודות על הנס, על הנס הגדול הזה, על עוד שני הסכמי שלום למדינת ישראל, על העובדה שמדינת ישראל מתקרבת לעבר שלום. וצריך לומר, אנחנו יודעים שככל הנראה יש עוד מדינות בהמשך, עוד מדינות שיגיעו גם להסכמים כאלה. אפשר לומר שבחרייני באיזשהו מקום שער הכניסה לסעודיה, המיעוט הסוני ששולט בבחריין, נתמך במידה רבה על הסונים בסעודיה. ואם סעודיה נתנה את הסכמתה לדבר הזה, גם את האפשרות שהיא נותנת למדינת ישראל לעוף מעל שטחה, לטוס מעל שטחה, ונתנה את הסכמתה הג'נטלמנית למדינת לבחריין לכונן למעשה הסכם שלום עם סעודיה, אפשר רק להניח שסעודיה תהיה המדינה הבאה אחר כך. כן, אני חושב שאולי אין צורך להרחיב יותר במה שדיברנו עליו, אבל אני ברמה האישית מאוד מאוד התרגשתי, אני חייב לומר לכם חברים, מאוד התרגשתי, אפילו עד כדי דמעות, כדי לראות את הטקס הזה, אפילו ליטל ככה הגניבה אליי חיוך כזה של התרגשות במהלך הטקס, ואני חייב לומר לכם, באתי עם חולצה חדשה במיוחד כדי לברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. בהחלט, יום מרגש, היסטורי. וגדול, בוודאי לפני ראש השנה. מרגש היסטורי, ונותר לנו לקוות שאכן הנשיא טראמפ יקבל את פרסי הנובל שהוא מועמד אליהם. שומעים אתכם. כן. שומעים אתכם. קודם כל, בועז, ריגשת, ליטל, שמש המצוינת והמעולה, תודה רבה לשתיכם. רק שאלה קטנה אם אפשר, בפעם שעברה בטקס הקודם היו נציגי האמירויות, וחתמנו איתם עכשיו. זה שעכשיו נציג סודן נמצא, זה אומר ש... ודי לחכימה. ודי לחכימה פרמיזה. ודי לחכימה. תודה לכם שם בוושינגטון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. חזרתם אלינו לשידור המיוחד שלנו. אנחנו בדמדומי השידור. הטקס קרה. ההסכם ההיסטורי נחתם. השר אוחנה. תגובה שלך, בוא תסכם לנו את האירוע. סיכום שלך. היום הזה חלה תפנית היסטורית ביחסי ישראל עם העולם הערבי, מתוך הכרה והבנה שיש בעולם הזה, שהולכת ומתהווה, שישראל היא בת ברית אפשרית, פוטנציאלית, לגיטימית, מעל השולחן, לא מתחת לשולחן, לעתיד טוב יותר למזרח התיכון, ומתוך אי מוכנות להיות שבויים של הטירוף של הערביי יהודה ושומרון,
שמה שהם רוצים משחר הקמת התנועות הלאומיות הפלסטיניות, ובעיקר אש"ף, הארגון לשחרור פלסטין שקם ב-64, זה לא להקים מדינה, אלא להחריב מדינה. אז תר אוחנה, הערב הזה אפשר להגיד לך מזל טוב, תודה רבה, כל הכבוד לכם. תודה. ארי שביט. אני אמר ואומר שאנחנו נזכור את ה-15 בספטמבר 2020. אני חושב שהיום באמת השלום האזורי האמיתי התחיל. אני חושב שעם כל זה שההסכם הזה בנוי על הרבה נדבכים קודמים, יש פה סוג אחר של ברית אמיתית, גם בין המנהיגים, גם בין עמים, והוססת על אינטרסים, ואפילו פה ושם על, על לא בדיוק ערכים משותפים, אבל באמת רצון אמיתי בכל הצדדים להשאיר את העבר הכואב והנורא של סכסוך מאחורינו ולבנות עתיד אחר. אני מאוד מקווה שהדבר הזה יחזיק מעמד מעבר לחמש או עשר שנים, ושגם בני הצעירים יזכו לפירותיו. אמן, פעם שנייה אתה בשידור. ברוך ידיד, כשאתה מסכם, אני רוצה לכוון אותך לסיכום שלך. העולם הערבי מה? בתדהמה, מפרגן בשקט, שמח, עצוב, מה? העולם הערבי מותח היום, או בחודש האחרון, קו ברור בין ציר הרשע הקיצוני לבין המדינות הסוניות המתונות. באמצע הפלסטינים יקראים גם הם, עם נטייה לכיוון ההקצנה. אבו מאזן בעוד 10 ימים יגיע לאום. האסטרטגיה שלו קרסה, הנרטיב הפלסטיני מתמוטט. הם לא יותר תנאי לשום דבר נוסף. אבו מאזן מגיע אחרי סדרת מפלות, לא רק השמיים בסעודיה הפתוחים, לא רק ההסכמים, הקטרים שמסרבים אתמול להעניק לו הלוואות, הסעודים שמסרבים, הליגה הערבית שדוחה אותו, ולא מעניקה לו אפילו 100 מיליון דולר רשת כלכלית. אבו מאזן אבל חפוי ראש, בן 85.5, מסיים את דרכו עם 0 הישגים, עם מקסימום נזקים. דוקטור מודחה קדר. ישראל הצטרפה היום לקואליציית מדינות מצליחות, יציבות, חלקן עשירות, כנגד קואליציה אחרת של מדינות קיצוניות, מדינות מפורקות כמו סוריה, מדינות שמי שדוחף אותן זה איראן, ואני חושב שההצטרפות של ישראל לקואליציה הזאת כנגד הקואליציה ההיא, תגביר את המתח בין שתי הקואליציות הללו, וזה אפילו עלול לקרב התנגשויות כאלו ואחרת שכבר את הפיצוצים הראשונים... התנגשויות בין מי למי, רגע. בין מי שנמצא במחנה האיראני, זאת אומרת, עיראק, סוריה, לבנון, עזה, תימן, כנגד הקואליציה השנייה, שאנחנו הפכנו היום לחיליות חלק גלוי ממנה, עד עכשיו היינו מתחת לפני השטח, היום אנחנו חלק גלוי. ככל שהקואליציה שלנו, שאנחנו איתה, הולכת ומתגבשת, הקואליציה השנייה הולכת ומתקצנת. אוקיי, רבותיי, תודה רבה לכם, לכולכם שהייתם איתנו, כבוד השר ושאר האורחים, ארי ומוטי ו... ברוך. ברוך, ברוך ידיד. תודה שימלא. תודה, אילון עלה. אז בסוף עברנו את האירוע. בסדר, אבל היה בסדר, אתה אומר לא כזה גרוע, אתה יודע מה, נהניתי אפילו. כן, עשינו שלום. עשינו שלום. כל הכבוד לך. תודה לכם, אני חייב להגיד. לפחות פה תשמחו. אין עוד אולפן שמצליח להוציא ממני חיוכים כאלה. אתה יודע מה? סחתיים. תודה, חיוכים זה גם טוב לשלום. אחרי הפרסומות אנחנו נהיה עם הפטריוטים, יהיו פה פליישמן וישראל מאיר וללי דרי ואופנהיימר, בשביל שיהיה על מי לצעוק. חבר'ה, תהיו איתנו. הכל טוב, הכל טוב. תחגגו את השלום. שהיינו. שנה טובה לכם. ערוץ 20 להתראות. דקל. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.